פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת ואתחנן שנת תשפ"ג. השבת הבאה לנו טובה נקראת גם בשם שבת נחמו, על שם ההפטרה הראשונה מתוך שיבה דנחמתה, נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם. בטור בסימן תקח"ח, כשהטור מביא לגבי הפרשיות שקוראים סביב המועדים, כותב הטור כך: צומו וצלו. הוא מביא את הסדר מההתחלה: פקדו, פסחו, במעוברת סגרו, פסחו, מנו ויצרו, ואחרי שהוא מביא מנו ויצרו, הוא אומר צומו וצלו. צומו הכוונה צום תשעה באב, ולאחר מכן פרשת ואתחנן. ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. אתחנן זה תפילה, תפילה נקראת צלו תהון, ולכן אומר הטור צומו, קודם כל תצומו צום תשעה באב, ולאחר מכן יש לכם את פרשת ואתחנן. השאלה, מה הרמז הטמון כאן בצומו וצלו? כותבים כמה וכמה מפרשים שפרשת ואתחנן, שעוסקת בנושא תפילה, באה מיד לאחר תשעה באב לומר לנו שאחר שישבנו וקוננו על חורבן בית המקדש, כבר 1955 שנה שבית המקדש לא נבנה, אנחנו יושבים על הארץ ומקוננים בכל שנה ושנה בתשעה באב, באה פרשת ואתחנן לאחר ימי תשעה באב לומר לנו שעלינו לדעת שיש קצובה של תפילות שצריך להתפלל כדי שיבוא משיח צדקנו. את היסוד הזה אנחנו הולכים לראות גם בפרשת ואתחנן. משה רבינו מתחנן לקדוש ברוך הוא ומתפלל 515 תפילות. ואתחנן, אומר רש"י, 515 תפילות התפלל משה רבינו כדי להיכנס לארץ ישראל. פירוש הדבר, אמר לו הקדוש ברוך הוא, עוד תפילה אחת ואתה נכנס לארץ ישראל. סימן שאם משה רבינו היה מתפלל רק 510, אז בכלל לא היה מגיע לרף הזה של התפילה. דהיינו, לכל דבר יש את כמות התפילות שאדם צריך להתפלל כדי שהוא יקבל את הדבר. גם אשת עובדיה כתוב, שהיא פנתה, כתוב 265 פעמים היא צעקה לקדוש ברוך הוא, כמניין צעקה. תראו שדבר, שכל דבר יש לו זמן ותפילות קצובות, כמה תפילות צריכות לעשות כדי שהדבר הזה יתקבל. ומשה רבינו מתפלל 515 פעמים, ואחרי 515 פעמים אומר לקדוש ברוך הוא, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. עוד תפילה אחת, אני מכניס אותך לארץ ישראל. אבל אל תחליט, אם יש אה ברנה, אין סלחנה. למדנו מכאן שיש סכום של תפילות שאדם צריך להתפלל כדי שהבקשה שלו תיענה. לכן, אנחנו יושבים ומקוננים פעם נוספת על חורבן בית המקדש, ואנחנו כבר נמצאים אחרי תשעה באב, ואחרי תשעה באב אומר לנו הפסוק, ואתחנן אל השם, תמשיך להתפלל שלא תתייאש מהתפילה. כי משה רבינו התפלל עד שקדוש ברוך אמר לו, זהו, הגעת לרף, מכאן ואילך אני מכניס אותך. וככה צריך לדעת כל אדם שלא יתייאש מן התפילה בכל דבר, כל תפילה שאדם מתפלל, צריך לדעת שעליו להמשיך להתפלל לקדוש ברוך הוא, ולא לומר איבדתי את התקווה. קווה אל השם חזק ואמץ ליבך, וקווה אל השם. אומרים חז"ל, אם ראה אדם שהתפלל ולא נענה, אומרת הגמרא, יחזור ויתפלל. זה מה שנאמר בדברי רבותינו, ולכן גם אנחנו, אם אנחנו נמצאים מיד אחרי תשעה באב ועדיין לא נעננו, קיווינו שיבוא משיח צדקנו בתשעה באב ולא בא, להמשיך לבקש, להמשיך להתפלל, זה התפקיד שלנו. לכן צלו, צומו וצלו מיד אחרי צום תשעה באב, אומרים לנו, תמשיך להתפלל, וזה ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. המפרשים כאן שואלים, מה פירוש הדבר בעת ההיא לאמור? ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. באיזה עת משה רבינו עומד כאן כשהוא מבקש? בספר אמרי שמאי הוא אומר תשובה מפורסמת מאוד, נביא אותו כי אותו ראיתי ראשון, הוא אומר שהתפילה הזאת ואתחנן אל השם הייתה בט"ו באב. בט"ו באב זה היום שבו משה רבינו התחיל לבקש מהקדוש ברוך הוא להיכנס לארץ ישראל. ואתחנן אל השם, מתי זה היה? בט"ו באב. מה קרה בט"ו באב? וחוץ מזה, שאלה נוספת, אם אנחנו כבר שואלים את זה, למה אהרון לא התפלל? הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, רב לך אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. אהרון, כשהקדוש ברוך הוא אומר לו לעלות להר, לא מצינו שאהרון התפלל, הוא עלה למעלה, ושום בקשות, שום תחינות, והמפרשים דנים בהרחבה גדולה, למה באמת אהרון לא התפלל? והשאלה כאן נשאלת, למה אהרון באמת לא התפלל? מעבר לתשובות שמופיע במגלי עמוקות ועוד, שאהרון ידע שהוא יבוא לעולם הזה בחזרה בתור עזרא הסופר,
אז הוא אמר, אני כן אכנס לארץ ישראל, בתור עזרא הסופר, אז הוא אומר, אז אין לי מה לבקש, כי אני אבוא לכאן. מוישה רבינו ידע שהוא לא ייכנס, אז מילא הוא לא ביקש, כך מופיע במגלי עמוקות. אומר הספר אמרי שמאי, שמשה רבינו התחיל לבקש דווקא בט"ו באב. למה בט"ו באב? מסיבה פשוטה מאוד. בגלל שמשה רבינו ראה שה-15,000 האחרונים לא מתו, היות וכמו שכתוב ברשב"ם במסכת בבא בתרא, ואותו דבר בפתיחה לאיכה, שמה? שהקדוש ברוך הוא גזר שכל מי שהיה הוציא דבר רע על הארץ הזאת לא ייכנס לארץ ישראל, בלעדי אומרת התורה, חוץ מכלב בן יפונה ויהושע בן נון, הם היחידים שיכנסו לארץ. ובעצם כל אחד חפר לעצמו קבר, כמו שאנחנו יודעים, והקבר שהוא חפר אותו, הוא חפר לעצמו, בכל ליל תשעה באב נחפרו קברים, ואנשים נכנסו בתוך הקברים, ובבוקר היה אומר להם שמשה, שמי שחי שיצא החוצה, צאו מקבריכם, ומי שלא, נשאר שם בקבר ונשאר במקום. אז כל שנה 15,000 נפטרו והסתלקו מן העולם. בשנה האחרונה, ה-15,000 האחרונים, כתוב שלא מתו ה-15,000 האחרונים. למה לא מתו? כי הקדוש ברוך הוא ריחם עליהם, וכאן נשאלת השאלה, למה באמת ה-15,000 האחרונים לא מתו? הזכרנו כבר בשם רבי חזקי לוינשטיין, בהרחבה גדולה, שהתפילה שלהם הייתה תפילה אמיתית. כל אחד התפלל, אמר, או, יש עוד 50,000, אז מי אמר שאני אמות השנה? אולי אני אמות בעוד 3 שנים. עכשיו רואים שזה באמת כבר היה השנה האחרונה של עם ישראל, ולהיות וזה היה השנה האחרונה של עם ישראל, לכן הם התפללו בצורה חזקה מאוד, והתפילה שלהם בקעה ריקים. ראה משה רבינו שהגיע 9 באב, נכנסו לקברים, ובי' באב, כידוע לכולם, נשארו בחיים, ובי"א באב נשארו בחיים, אז הם לא ידעו מה קורה, למה הם נשארים בחיים, היו יודעים שהם כולם מתים בתשעה באב, הם רואים שממשיכים לחיות ולא מתים. בספר רבינו בחיי הוא כותב שכל 40 שנה שעם ישראל היה במדבר לא קידשו על ידי הירח, כי הענני הכבוד חיסו את הירח, לא ראו אותם. אז אם לא ראו את הירח, אז הם רק עשו, הם רק חישבו את הימים לפי חשבון שהיה להם. הם לא חישבו את זה לפי מה שראו את הירח. אבל ביום 15 באב הם ראו כבר כל כך הרבה שהם לא מתו, אז אמרו, כנראה התבטלה הגזרה. ויודע, התבטלה הגזרה, אז לכן מה? לכן אמר משה רבינו, ויתחנן אל השם והיית אי לאמור. מה זה ויתחנן אל השם והיית אי לאמור? מה קרה עכשיו? אומר, הם ראו שהם לא מתו. אם הם לא מתו, סימן שאפשר לבטל גם מה שהקדוש ברוך הוא גזר, אפשר לבטל, אני רואה שזה יכול להתבטל. אם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא אמר, אשר נשבעתי באפי, עם ישראל לא ייכנס לארץ, חוץ מכלב בן יפונה ויהושע בן נון, ואנחנו רואים שה-15,000 האחרונים כן נכנסו לארץ ישראל, סימן שיש בכוח התפילות של אותם אנשים לבטל גם דבר שנגזר. אומר הספר אמרי שמאי, ויתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, ברגע שהוא ראה מה הכוח שיש לכוח התפילה, שהם הצליחו לבטל גם דבר שהקדוש ברוך הוא נשבע עליו, אמר אם ככה, ויתחנן אל השם בעת ההיא, עכשיו שאני רואה בט"ו באב, אני רואה כמה התפילה הזאת עזרה, שהם נצלו ה-15,000 האחרונים, לכן בא משה רבינו והתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, כי הוא ראה מה הכוח של תפילה, לעקור גם דבר שיש בשבועה. אלה הדברים שיש לנו. אומר הספר בני יהושע במסכת ברכות דף ל"ב, אומר דבר יפה מאוד. אומר, בוא תעשה חשבון. הימים מט"ו באב ועד ז' באדר, יש לנו 200 ימים. הימים שיש לנו מט"ו באב עד ז' באב, עד ז' באדר, שנפטר משה רבינו, יש לנו 200 ימים, אומר הבני יהושע. אם אנחנו מחשבים חודש מלא וחודש חסר, כמו החשבון, ואתה אומר שמשה רבינו התפלל 3 תפילות ביום, 3 תפילות ביום והתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, 3 תפילות כפול 200, כמה זה יוצא? 600. אז יוצא שמשה רבינו התפלל 600 תפילות על פי החשבון הזה. אומר הפני יהושע, אבל דע לך שבשבת לא מבקשים בקשות פרטיות, בשבת אסור לבקש בקשות פרטיות. אם אסור לבקש בקשות פרטיות, יורד לך 28 שבתות. אז מה נשאר לך? קע"ב ימים, 172 ימים. נכפיל אותם בשלוש, 3 תפילות ביום, כמה קיבלנו? 172 כפול 3, אומר הפני יהושע, זה 516 ימים. אז מתי משה רבינו התחיל להתפלל? אומר הפני יהושע, בט"ו באב, 3 תפילות ביום, אתה מחשיב את זה, אומר הפני יהושע, רק אם אתה מתחיל מהערב, מערב קודם, יש לך שחרית, מנחה וערבית, אז זה 3. בט"ו באב, מתי הוא ידע שנגמרה הגזרה? רק בבוקר. אז ערבית הוא לא התפלל. אז יש לך 515 תפילות. אז ויתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. מתי הוא התחנן? הוא התחנן דווקא מרגע שהוא ראה שאותם אחרונים לא מתו, אז היות והם לא מתו, אז ויתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. אלה הדברים. אומר הספר, פני יהושע, דבר נפלא.
הוא אומר, כתוב בחז"ל שבג' ראשונות לא מבקשים. בשלוש בקשות ראשונות יש הרי עניינים גדולים מאוד לבאר למה אנחנו אומרים בג' ראשונות זוכנו לחיים, מלך חפץ בחיים וכותבנו בספר החיים. זו שאלה איך מותר להזכיר את זה בג' ראשונות. איך אומרים מי כמוך אב הרחמים או אב הרחמן זוכר את סואב לחיים ברחמים. כל השאלות האלה, איך אתה אומר את זה בג' ראשונות, זה שאלות שהמפרשים דנים להם בהרחבה. אבל אם ככה יוצא שבג' ראשונות אומרת הגמרא לא לבקש בקשות פרטיות. אומר הספר בני יהושע, בוא תראה, משה רבינו התפלל, אמרנו, שלוש תפילות ביום של תפילת 18. אז הוא אומר, מה כתוב כאן בפסוק? והתחנן אל השם, והיית אלמור, השם אלוקים, אתה אכילות להראות את עבדך, את גודלך, את ידך החזקה, אשר מיעל בשמיים ובארץ, אשר יעשה כמעשיך וגבורותיך. אומרת הגמרא, לעולם יסדר אדם שבחו של מקום, ואחר כך יתפלל. קודם כל תגיד, שהקדוש ברוך הוא מגן אברהם, אחרי זה הוא מחיי המתים, אחרי זה אתה קדוש, שגמרת את כל זה, תתחיל לבקש שאתה חונה לאדם דעת, הוא מלמד לשבוינה. אבל קודם שלו, יסדר אדם שפחו של מקום, ואחרי זה יתפלל. הוא אומר הפני יהושע, אתה אכילות להראות את עבדך, את גודלך ואת ידך החזקה, אשר מיעל בשמיים ובארץ, אשר יעשה כמעשיך וגבורתך. הוא אומר הפני יהושע, את גודלך זה כנגד מגן אברהם. את ידך החזקה, זה הכוונה לגבורות, אתה מבקש, מה? אתה משיב הרוח ומוריד הגשם, זה כנגד הגבורות. ומה יש לך עוד? חוץ מזה שיש לך את הגבורות, יש לך חלק האחרון. אשר מיעל בשמיים, אשר יעשה כמעשיך גבורותיך, זה החלק האחרון של אתה קדוש. מיעל בשמיים, זה אתה קדוש, ששמך קדוש. ורק אחרי זה הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, אברה. אחרי שהוא משמיע שבחו של מקום, ויש לך שלושה שבחים כנגד מגן אברהם, כנגד מחיי המתים ואתה קדוש, אחרי זה הוא בא מבקש הבקשה, אברנה. ראיתי דבר מאוד יפה בדעת זקנים מבעלי התוספות, אחרי שמשה רבינו מבקש, הקדוש ברוך הוא אומר לו, רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. ככה הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, אחרי שהוא מבקש ממנו את הבקשות האלה. אומר הספר דעת זקנים מבעלי התוספות, בואו נקרא אותו בפנים, רעיון מאוד מאוד יפה. אומר הדעת זקנים בבעלי התוספות, מה פירוש לדבר שהקדוש ברוך הוא אמר לו, רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. אני מקריא לכם קטע קצר מדעת זקנים בעלי התוספות. אמר משה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבון העולמים, אם נדרת ונשבעת שלא ייכנס לארץ, ואיך ואתיר נדריך? לך, אתה נדרת שלא תכניס אותי לארץ? אז בבקשה אומר, לך תדריך את נדריך, תתיר את הנדר שלך. כך אמר לו, כמו שאמרתי, תרת לי את הנדר שנשבעתי ליתרו. הוא נשבע ליתרו כמה שבועות שרבותינו אומרים שהילד הראשון ילך לעבודה זרה, כמו שמופיע, הבטיח ליתרו. ולכן מה? כתוב, ויואל משה לשבת תשעיש, ואין ויואל אלא לשון שבועה, הוא נשבע לו. ולכן היות והוא נשבע לו, הקדוש ברוך הוא התיר לו את השבועה, כמו שרש"י מביא בפרשת ואלה שמות. אמר לו הקדוש ברוך הוא, מוישה, רב לך. כלומר, לך יש רב שיכול להטיל נדריך. אתה יש לך רב, אבל אני, אין לי רב שיכול להתיר את נדריי. אז לכן אומר לו, רב לך, אתה יש לך רבנים שיתירו לך את הנדרים. אני אין לי רב, אם נדרתי שאתה לא תיכנס לארץ, אז לא תיכנס לארץ. לכן אמר לו, רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. אלה הדברים שכותב הדעת זקנים מבעלי התוספות בראש יפה. אני רוצה מכאן, בעזרת השם, להיכנס אל שבת נחמו בסייעתא דשמיא, וללמוד כמה וכמה דברים מעניינים סביב העניין הזה. ברש"י וברמב"ן בפרשת השבוע הם דנים לגבי הפתיחה של הפרשה. הפרשה מתחילה ויתחנן אל השם, זה שם הוויה, שם של רחמים. אז הפרשה מתחילה בשם של רחמים. מיד אחרי זה אומר משה רבינו, א' ד' נ' י' הוויה, אתה אכילות להראות את עבדך, את גודלך ואת ידך החזקה. כותב כאן רש"י במקום, א' ד' נ' י' הוויה, רחום בדין, רחום בדין. רש"י לומד שאלף דלת נון יוד הוא כוונה למה? הוא כוונה לרחמים. ככה הוא לומד, רחמים בדין, כך הוא אומר. בא רמב"ן ואומר, אני לא מבין מה רש"י רוצה כאן. השם הראשון, אלף דלת נון יוד, הוא לא רחמים, הוא שם של דין. אלף דלת נון יוד הוא שם שמסמל דינים, כמו שאומר הרמב"ן באחד המקומות, שההיפוך של המילה אלף דלת נון יוד הוא דינה, זה דינים. אז איך יכול להיות שרש"י אומר רחום בדין? היה צריך לומר לשון אחרת, לא רחום בדין, כי קודם כל מופיע דין ואחרי זה רחמים. אז צריך להיות תקיף בדין, לא רחום בדין. זה מה שצריך להיות לכאורה מה שכתוב כאן. לכן באים כמה וכמה מפרשים ולומדים את זה אחרת.
שרשי חיבר את ויתחנן אל השם לאלף דלת נון יוד, ויוד הוא חיבר את החוויה קודם לרחמים, לכן הרשי אומר רחום, ויתחנן אל השם זה מידת רחמים, ואחרי זה אלף דלת נון יוד, זה הכוונה על הדין. הרמב"ן לא לומד כך, כל אחד ואחד הולך בדרכו שלו לבאר את הדברים. הייתי רוצה לעמוד על קטע נפלא שמופיע בדברי הספר שפע חיים של האדמו"ר מקלויזנבורג, זכר צדיק לברכה, זכותו תגן עלינו, וללמוד כמה וכמה יסודות נפלאים סביב העניין של פרשת השבוע והפטרת השבוע. מה הקשר בין פרשת השבוע להפטרת השבוע? כמו שהפרשה שלנו פותחת בדין, א' ד' י' אלוקים, זה מה שכתוב כאן, קודם כל שם מידת הדין, אז למילה הקדוש ברוך הוא אומר כאן רש"י, רחום בדין, יש כאן דין, בהפטרה שנקרא בשבת זו, מה ההפטרה? נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם, שוב פעם דין. אז באמת פרשת ויתחנן פותחת באלף דלת נון יוד שזה דין, ומסיימת בנחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם שגם זה דין. שואל האדמו"ר מקלויזנבורג, זכותו תגן עלינו, מה מונח כאן? חוץ מזה הוא שואל, מה פירוש הדבר ויתחנן אל השם בעת ההיא? אז הבאנו מה שאומר האמרי שמאי, שבעת ההיא הכוונה לאחר שהוא ראה שלא מתו החמישה עשר אלף האחרונים, אז הוא התחנן, כי הוא אמר שאני רואה שאפשר להפר את השבועה. בא אדמו"ר מקלויזנבורג ואומר לו, משה רבינו מתפלל על תקופה אחרת לגמרי. איזה תקופה? מופיע בספר דניאל, פרק י"ב, פסוק א', סוף דניאל, כמדומני הפרק האחרון. בעת ההיא, הוא מתחיל הפרק י"ב, בעת ההיא יעמוד מיכאל השר הגדול, העומד על בני עמך, והייתה עת זרה אשר לא נהייתה מיות גוי עד העת ההיא, ובעת ההיא ימלאת עמך כל הנמצא כתוב בספר. זה מה שהפסוק מופיע. אומר הספר שפע חיים, והתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, אתה יודע על מה משה רבינו התחנן? על העת ההיא, על העת ההיא שמופיע בספר דניאל, על העת ההיא מבקש משה רבינו. מה זה העת ההיא? העת ההיא זה הזמן שבו עם ישראל יעמוד לפני הגאולה, והיות ועם ישראל יעמוד לפני הגאולה, תהיינה צרות גדולות לעם ישראל. ולכן, היות ותהיינה צרות גדולות, משה רבינו ראה את זה, איפה הוא ראה את זה? אומר השפע חיים, כתוב ברש"י, בפרשת וזאת הברכה, ויראו השם את כל הארץ עד הים האחרון. אומרים חז"ל, אל תקריא עד הים האחרון, אלא עד היום האחרון. הראה למשה רבינו כל מה שעתיד להיות עד היום האחרון, עד שיבוא משיח. הראה לו דור דור ושופטיו, דור דור ומנהיגיו, דור דור והפגנותיו, הראה לו כל מה שנעשה בכל הדורות כולם, וזה מה שנקרא עד היום האחרון, זה מה שהוא הראה לו. אם הוא הראה לו עד יומו האחרון, פירוש דבר שהראה לו עד איפה? עד גוג ומגוג, במלחמה העתידה. עמד משה רבינו וראה על הצרות שיבואו על עם ישראל, והתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. על מה הוא התחנן? על העת ההיא שמופיע בספר דניאל, על זה הייתה בדיוק התפילות של משה רבינו. אם ככה נוכל בסייעתא דשמיא, כותב שם גם התרגום יונוס בן עוזיאל, הראה לו את המלחמה שתהיה עם ארמילוס הרשע והקרבות של גוג ומגוג, ובצער ההוא יבוא מיכאל להושיע אותן. כך אומר התרגום יונוס בן עוזיאל, שכל זה הראה הקדוש ברוך הוא למשה רבינו. אומר השפע חיים, אחרי שהקדוש ברוך הוא הראה למשה רבינו כל מה שיהיה באותם שנים, עמד משה רבינו וביקש מהקדוש ברוך הוא בקשות גדולות, והתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. מה הוא ביקש? השם אלוקים, הוא ביקש בשם שנקרא מידת הדין. הוא אומר, למה במידת הדין? למה משה רבינו לא ביקש במידת הרחמים? למה בדין? אם אתה מדבר על העת ההיא, הכוונה שמה? לזמן ההוא שבעזרת השם תהיה הגאולה, אז למה בעת חנן אל השם בעת ההיא לאמור, הכוונה לשם שנקרא א' ד' נון י', שיבקש אותו במידת הרחמים, לא במידת הדין. אלה השאלות ששואל האדמו"ר מקלויזנבורג. והוא אומר תשובה מאוד מאוד יפה. בגמרא ברכות, דף זין עמוד ב', אומרת הגמרא, מזמור ג' בתהילים, מזמור לדוד, בברכו מפני אבשלום בנו. שואלת הגמרא, מזמור לדוד? אותה שאלה הבאנו בשבוע שעבר בשם מזמור לאסף. כאן הגמרא עכשיו שואלת על מזמור לדוד, בברכו מפני אבשלום בנו. מזמור לדוד? שואלת הגמרא, קינה לדוד מבעי אלה. מה זה מזמור לדוד? קינה לדוד. מה שקינה? אומר רבי שמעון בן אבי שלום. משל, למה הדבר דומה? לאדם שיצא עליו שטרחוב, אדם יצא עליו שטרחוב, קודם שפרעו היה עצב, לפני שהוא פרה את החוב, היה עצב שהוא נשאר חייב כסף. לאחר שפרעו, לאחר שהוא פרה את החוב, היה שמח. אף כן דוד, כיוון שאמר לו הקדוש ברוך הוא, הנני מקים עליך רעה מביתך. הקדוש ברוך הוא אמר לו, שהוא יביא עליו לאחר החטא של בת שבע, הוא יביא עליו רעה מביתך, היה עצב.
אמר שם העבד או ממזרו, דלא חייס עליי, אולי יבוא מתוך הבית שלי, יבוא איזה עבד, שלא יחוס עליי, והוא יבוא עליי רע מביתה. כיוון דחזה דאבשלום הוא שמח, הוא ראה את אבשלום, הוא שמח, אמר, משומחי אמר מזמור. למה אמר מזמור? סתם רע דחייס על אבא, סתם בן חס על אבא שלו. למרות שזה נוגד את מה שלמדנו בפרשת בא במחתרת, הגמרא אומרת בבא במחתרת שאבא ירחם על הבן ובן לא ירחם על אבא. אבל דוד המלך שמח שמחה גדולה, מה השמחה? שברוך השם הקדוש ברוך הוא הביא על אברהם מביתו וזה אבשלום ולא מישהו אחר. אלה הדברים שכתובים בדברי הגמרא. בא יערות דבש ושואל שאלה מאוד יפה, אומר אני לא מבין, מה השמחה שזה אבשלום? אבשלום אדרבה היה צריך להצטער, למה? כי אם זה אבשלום זה נגד ההיגיון, אם זה בא על ידי עבד או ממזר, זה בהיגיון, זה הדבר הנורמלי, שעבד מכריז מרידה, והוא מכריז על המלוכה של דוד המלך, ואומר יוצא למרוד, כי הוא רוצה לפרוק קול, הוא רוצה לפרוק קול, אז הוא משתמש בזה. אבל זה שבן בא להילחם עליך, על זה הוא שמח, אומר אני לא מבין מה שמח. אדרבה, זה הצער הכי גדול שבן רודף אחרי אבא שלו, אם זה עבד זה נראה דבר טבעי, עבד רוצה למרוד. שמח דוד המלך שמחה גדולה, הוא אומר חשבתי אולי זה עבד, חשבתי אולי זה ממזר, והממזרים כידוע לכולם כתוב עליהם שהם עזי נפש, אז חשבתי שזה זה. עכשיו שאני רואה שזה מישהו מהבית שלי וזה הבן שלי, שמח שמחה גדולה. הוא שואל, אני לא מבין מה השמחה הגדולה שיש כאן, אלה שמחה אתה מדבר. שהבן שלך רודף עריך זה שמחה, זה דבר שלא מתקבל על הדעת בכלל. ככה שואל הספר יערות דבש. אומר הספר של רב שפע חיים, אני רוצה לומר תירוץ. והתירוץ שלו מרתק, דע לך שיש מטרה לעונש המגיע ובא מידי הקדוש ברוך הוא בעצמו. יש דברים שהטבע, מה שנקרא בשפתנו איתני הטבע נעשים, נכון שהקדוש ברוך הוא נמצא אחרי כל עונש ואחרי כל מעשה, עלה לא זז בלי שהקדוש ברוך הוא מצווה עליו, וכל עלה שנופל יש עליו גזרה משמיים שיפול, וכל ציפור שנתפס יש עליו גזרה משמיים שיתפס, אבל עם כל זה יש דברים שנקראים איתני הטבע. אדם יכול להשליך את זה על טבע. מה זה איתני הטבע? אם יש פיגי מזג אוויר, יורד גשמים בהודו, או יש חמסין באיטליה עכשיו 200 מעלות, 50 מעלות, 60 מעלות, והכל נשרף שם, זה נקרא איתני הטבע. זה דבר טבעי. יש דברים שהם לא איתני הטבע. אם השמש תזרח במערב ותשקע במזרח, כל אחד יבין שזה לא איתני הטבע. זה לא דבר שהוא טבעי. אתה יכול להגיד, יש פעמים חום אדיר, חור באוזון, חור בכיס, מה שאתה רוצה, אתה יכול לתלוץ את זה בכל מצב, העיקר שאתה יכול להסביר את החמסין. אתה אומר, יש לך שיטפונות, אני יודע שמה, יש עילה, סיבה לשיטפונות, ירדו גשמים נוראים, ויש סיבה, אבל יש דברים שהם הפך השכל. אם השמש פתאום תזרח במערב, תגיד שמה, זה לא הגיוני. זה ודאי הקדוש ברוך הוא עשה, זה ודאי, אין לך שום ספק שכאן הקדוש ברוך הוא נמצא מאחורה. למרות שבכל חמסין הקדוש ברוך הוא נמצא מאחורה, ולמרות שבכל גשם הקדוש ברוך הוא, שום גשם לא יורד בלי שהקדוש ברוך הוא מצווה שירד, אבל זה נקרא איתני הטבע, זה דברים שהטבע, יש דברים שהם למעלה מגדר הטבע, הם דברים שההיגיון לא מבין אותם, כי אם תגיד לי שהשמש זרחה במערב, זה נגד ההיגיון. אומר הספר שפע חיים, אם ככה בוא נלמד דבר נפלא. כאשר אם דוד המלך היה רואה שעבד רודף אחריו, זה טבע. למה? עבד רוצה חופש, אנשים רוצים חופש, בהפקר אני חלי. הוא רוצה לצאת לחופשה, הוא לא רוצה עול על הראש, אז הוא רוצה לפרוק עול אדוניו מעליו. פירוש הדבר שבמחשבה הזאת שהוא עושה, אם הוא רודף אחרי האדון שלו, זה דבר טבעי. למה זה דבר טבעי? כי הטבע, אדם רץ, הוא רוצה לברוח מהחופש, אז הוא ממרר את החיים של המעביד שלו. אומר הספר שפע חיים, אבל כאשר אתה מדבר איתי על דבר שהוא נגד ההיגיון, אם הדבר הוא נגד ההיגיון, אז זה ודאי שמה? שהדבר הזה יודע הקדוש ברוך הוא. אמר דוד המלך, אם ככה, אם עבד היה רודף אחריי, זה דבר טבעי. אם היה ממזר רודף אחריי, זה דבר טבעי, כי הממזרים עזי נפש. עבדים רוצים לפרוק קול, פרק קול אדוניו מעליו. אדם רוצה לפרוק קול, אז הוא מורד באדון שלו, יוצא למרידה באדון. אבל אם היה יוצא שמה, שמי שרודף אחריי מזה, אבשלום, אם אבשלום רודף אחריי, סימן שמה? סימן שזה רק הקדוש ברוך הוא נמצא מאחורה, למה? כי סתם בן מרחם על אבא שלו. אם סתם בן מרחם על אבא שלו, אז זה ודאי שמי שעושה את זה, מי עושה את זה? הקדוש ברוך הוא. אומר דוד המלך, מזמור לדוד, אם הבן שלי רודף אחריי, סימן שמי נמצא מאחורי העונש, הקדוש ברוך הוא ישירות, ברוך השם שנפלתי בידיים שלו, ולא נפלתי בידיים הכוכבים והמזלות, שהם החיים על שינויי הטבע. לכן אמר דוד המלך, מזמור לדוד, עד כאן הדברים שכותב בספר שפע חיים.
בהסבר נפלא. עכשיו נחזור בחזרה למה שנאמר בספר דניאל. אומר הספר, שפע חי, בוא ותראה, כאשר יבואו צרות, כמו שכתוב בסוף ספר דניאל, יבואו צרות קשות מאוד, והצרות האלה לא נוכל להבין כיצד יש עלינו כאלה צרות. אומר הפסוק, דע לך, יבואו צרות נוראות, כמו שאומר הנביא, יבואו צרות נוראות שיהיו על עם ישראל, ומה? בעת ההיא יעמוד מיכאל השר הגדול העומד על בני עמך, והייתה עת צרה אשר לא נהיית מיום היות גוי עד העת ההיא. דבר כזה עוד לא היה בעולם כמו שיהיה בזמן של הגאולה. אם ככה הוא אמר, אם זה מה שיהיה לעתיד לבוא, עמד משה רבינו ואמר, והתחנן אל השם א' ד' נ' י', אני מבקש שיהיה במידת הדין. מה זה במידת הדין? שאתה תעמוד מאחורי זה וזה לא יבוא על ידי מלאכים. אלא מה? שיהיה יצירות מהידיים של הקדוש ברוך הוא ולא מידיים של מלאכים וכוכבים ומזלות. אלא ישירות מידיו של הקדוש ברוך הוא. אם זה דבר שבא ישירות מידיו של הקדוש ברוך הוא, אז מה? אנחנו בטוחים שהקדוש ברוך הוא נפלנו בידיו, אנחנו בטוחים שהקדוש ברוך הוא רבים רחמיו. אם רבים רחמיו אנחנו יכולים להיות בטוחים שניגאל מזה. ולכן הוא אומר, הצרה הזאת שבקשים הקדוש ברוך הוא שלא תבוא על ידי שליח, אלא תבוא על ידי הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. אם זה הדעת הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, אנחנו יותר רגועים. ועל זה אמר דוד המלך מזמור. מה מזמור? שמי שהצרה שבאה מביתו זה הבן שלו. הבן שלו הוא אומר, זה לא דבר טבעי. אתה לא יכול לטעות את זה בתעני הטבע או בכוכבים ומזלות. אלא מה? רק ישירות מהקדוש ברוך הוא. שמח דוד שמחה גדולה. ברוך השם, נפלתי בידיו של הקדוש ברוך הוא, כמו שאנחנו אומרים בתחנון. ביד אדם עלי פולה, חופשים ביד השם וביד אדם עלי פולה, אתה נופה בידיו של הקדוש ברוך הוא, הוא לא חל ורחמיו. אם ככה אומר הספר, שפע חיים נוכל להסביר. כתוב שם הפסוק הזה בפרק י' ב', כתוב שבעת ההיא יעמוד מיכאל השר הגדול העומד על בני עמך. אומר, מי זה השר הגדול? מיכאל, כדוע על כולם. עוד מעט, יש אנשים שאומרים את זה כל בוקר, מיכאל שר ישראל. נכון, אומרים את זה כל בוקר בקורבנות. יש בתפילת נעילה, מיכאל שר ישראל, אומרים, שרים את זה גם בתפילת נעילה. מיכאל נחשב השר של ישראל. הוא אומר, בעת ההיא יעמוד מיכאל השר הגדול העומד על בני עמך. כותב שם אבן עזרא במקום, שהשר מיכאל יעמוד לימין ישראל ויוציאם מן הצרה בעת ההיא. כך כותב אבן עזרא, והאמת היא שכך כתוב גם בתרגום יונס בן עוזיאל, עד הים האחרון, כותב שם גם בתרגום יונס בן עוזיאל, שמיכאל יבוא השר והוא יגאל אותנו. רש"י כותב לא ככה, רש"י כותב, בעת ההיא יעמוד מיכאל וישתתק כאילם. מיכאל לא יגיד שום דבר ולא יעשה כלום להצלת ישראל. אומר רש"י, מיכאל לא יזוז ולא יגיד אף מילה להצלת עם ישראל. שאלת השאלה, מה מפריע לרש"י לצבור, לומר כמו אבן עזרא, כתוב בעת ההיא יעמוד מיכאל השר הגדול העומד על בני עמך. לכאורה למה לא? למה רש"י שינה ואומר לא, מיכאל ישתתק? האמת היא שזה מדרש, המדרש אומר את זה. אומר המדרש שבאמת מיכאל לא יגיד כלום, כך אומר המדרש, ורש"י סבר כשיטת המדרש, ולא כשיטת תרגום יונס בן עוזיאל. מה הסיבה? הוא אומר הספר שפע חיים, רש"י לא רצה לומר שמיכאל יושיע אותנו. כי אם מיכאל יושיע אותנו, אז זה נעשה על ידי שר, זה נעשה על ידי מלאך. הקדוש ברוך הוא עושים שאנחנו והקדוש ברוך הוא יגאל אותנו בכבודו ובעצמו. לא שהישועה תבוא דרך מלאך, אלא מה? שהישועה תבוא על ידי הקדוש ברוך הוא בעצמו. אם הישועה באה על ידי הקדוש ברוך הוא בעצמו, אין לנו שם פחד, אנחנו בידיו של הקדוש ברוך הוא, אין לנו מה לפחד. בא המדרש שוחר טוב בתהילים, ואותו דבר בילקוט שמעוני. אומר המדרש, אני מדבר בזקה, זהו שאמר הכתוב, בעת ההיא יעמוד מיכאל, לעתיד לבוא, באים שרים ומקטרגים על ישראל, ואומרים לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, וכי יש לפניך משוא פנים, אלו עובדי עבודה זרה ואלו עובדי עבודה זרה, אלו מגלי עריות ואלו מגלי עריות, אלו שופכי דמים ואלו שופכי דמים, מפני מה נשתנו אלו ואלו, אלו יורדים לגיהנום ואלו לא. באותה שעה מיכאל סנגורם של ישראל משתתק. פירוש דבר, הוא לא עושה כלום, הוא שותק, כמו שרש"י אומר, הוא נעשה כאילם. שנאמר בעת ההיא יעמוד מיכאל העומד על בני עמך, שהוא עומד ללמד סנגוריה על ישראל, והוא משתתק. ואיך יעמוד? אין עמידה, אלא שתיקה, כמו שנאמר בספר איוב, עמדו ולא ענו. מכיוון שהוא משתתק, אומר הקדוש ברוך הוא למיכאל, נשתתקת? ואין אתה מדבר סנגוריה על בניי, חייך שאני מלמד עליהם. אתה לא מדבר, אני אדבר. יוצא שמה? שברגע שמיכאל משתתק, אז הקדוש ברוך הוא זה שעושה. וזה והתחנן אל השם בעת ההיא לאמור בשם אלוקים, הוא רצה שדברי הסנגוריה יבוא על ידי הקדוש ברוך הוא בעצמו ולא על ידי מלאך.
מה מדבר? ואני מדבר עליהם בצדקה ומושיעה, שנאמר, אני מדבר בצדקה רב להושיע. ובאיזו צדקה? מביא המדרש שתי דעות. אחד אמר, בצדקה שעשיתם ממי שקיבלתם את התורה, שאלמלא כן, אלמלא היו מקבלים את התורה, היכן הייתה מלכותי? אם לא זה שהיה קבלת התורה, מאיפה המלכות? ואחרינה אמר, הדעה השנייה אומרת, בצדקה שעשיתם עם עצמכם, שמה הכוונה? שכל אחד עושה עם חברו, זה נותן צדקה לתלמוד תורה, וזה נותן צדקה להכנסת כלה, וזה נותן להסעות לילדים לבתי ספר, וזה נותן לבניין בית מדרש, וזה נותן להחזקת כל אחד בדרך שלו. בצדקה שעשיתם עם עצמכם, שאלמלא כן הייתי מחלה אתכם מן העולם. ובזכות צדקה שיש לכל אחד מעם ישראל, שהראה לך אחד מעם ישראל, אומרים המפרשים, שאין לו מצוות צדקה, כל אחד נתן פרוטה, זה לזה וזה לזה, כל אחד נותן למה שקרוב לליבו. אומר הפסוק, כל אחד שנתן צדקה, הוא ימלט מן הצרה הזאת, כמו שנאמר, כל הנמצא כתוב בספר. ובאיזה ספר? ספר צדקות, ובספר הצדקות נבשע. ואמר הקדוש ברוך הוא, זהו שאמר, ואני מדבר בצדקה ורב להושיע. הקדוש ברוך הוא בזכות הצדקה הזאת יושיע את עם ישראל. עד כאן הדברים בסייעתא דשמיא. אחר שלמדנו את הדברים של השפע חיים, שכל בקשתו של משה רבינו הייתה על עת הגאולה, כמו שנאמר בעת ההיא, כמו פה נאמר בעת ההיא, שם נאמר בעת ההיא הכוונה לגאולה השלמה, נוכל בעזרת השם עכשיו להיכנס אל ההפטרה שנקרא בעזרת השם בשבת זו. אומרים חז"ל, נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם. הנחמה באה במידה שנקראת אלוקיכם, מידת הדין. ומה ההמשך? ההמשך הוא מדבר על מידת הרחמים. דברו על לב ירושלים וקראו אליה, כי מלאה צבאה, כי נרצה עוונה, כי לקחה מיד השם כפליים בכל חטאותיה. מה זה כי לקחה מיד השם? פה לא כתוב אלוקים. מה כתוב פה? שם הוויה. פירוש הדבר, נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם במידת הדין. ואחרי זה מה כתוב? מה הפסוק אומר? כי לקחה מיד הוויה כפליים בכל תצותיה. אז מה זה הוויה? היה צריך לומר שהעונש מגיע מצד מידת הדין. היה צריך לומר כי לקחה מיד השם אלוקים. במקום הוויה צריך לכתוב אלוקים כפליים בכל חטאותיה. ונחמו נחמו עמי היה צריך להיות כתוב, נחמו נחמו הוויה יאמר אלוקיכם. וכאן כתוב נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם במידת הדין. וכאן כתוב במידת, ולא במידת הרחמים. והשאלה שלי שאלת היא מה מונח כאן. בספר משפט צדק הוא מביא מדרש מאוד יפה על הדרך. הוא אומר מה זה לקחה מיד השם כפליים בכל חטאותיה. הוא מביא מדרש, המדרש נמצא בשוחר טוב ילקוט שמעוני בתהילים מזמור ה'. אל באפך תוכיחני, אומר המדרש, משל למלך שבנו הכעיס אותו. משל למלך שהבן שלו הרגיז אותו. היו פעם דברים כאלה שבנים הרגיזו את האבות, אבל זה גם היה אצל מלכים, לא רק אצל בני אדם קונבנציונליים. משל למלך שבנו הכעיס אותו. המלך היה כל כך עצבני, שאמר על המקום נשבע, להכות את בנו 100 חבלים. את הבן שלו ייתן לו 100 מכות. מכות, נתן לו מכות עם רצועה. לבסוף התחרט המלך. הוא אומר, תגיד, אתה טיפש? בן יחיד יש לך, מה תכה אותו? 100 חבלים, תרוג אותו. מי יירש את המלכות? למי אתה תוריש את המלוכה? תרוג אותו. בסדר, התעצבנת, קח ואליום. תירגע, מה הבעיה שלך? אחרי אתה הולך, יכול לתת לו 100 מלכות. נו, הוא לא ידע מה לעשות. הוא אומר, אם אקיים את השבועה, אז הוא ימות הילד. לא יקיים את השבועה, סימן שאני סתם מדבר שטויות. אז מה אני עושה עכשיו? אני קרוע בשתי דברים. מצד אחד, יש לי את השבועה, נשבעתי שאני אלקה אותו 100 מלכות. מצד שני, 100 מלכות הוא לא יעמוד בזה, הוא ימות. מה עשה? אומר, הוא לקח חבל ארוך, וקרא אותו לכמה חתיכות. הוא לקח חבל של, נגיד, 20 מטר, וחתך את ה-20 מטר, קיפל אותם. קיפל אחד ועוד קיפול ועוד קיפול ועוד קיפול. ואחרי שהוא קיפל אותם, הוא חתך כל אחד בזווית של הקיפול שלו. עכשיו נהיה לו, במקום חבל אחד, נהיה לו 30. עכשיו הוא חתך את האמצע של ה-30, נהיה לו 60. אחרי זה הוא חתך את האמצע של ה-60, נהיה לו 120. אמר, עכשיו אני נותן לו 100 חבלים מכה אחת. תפס את כל החבלים, פאק, הכניס מכה אחת. הוא אומר, גם קיימתי את השבועה וגם הוא לא מת. אם היית מכניס לו 100 חבלים, אז הוא היה מת על המקום. ואם לא הייתי מכניס לו, הייתי עובר על השבועה. אני אקיים את שניהם ביחד. איך מקיימים את שניהם ביחד? פשוט מאוד. לוקחים את החבל, מקפלים אותו לכמה חבלים, ואז עושים לו מכה אחת. אז זה מה שאומר הכתוב, בוא תראה כמה הקדוש ברוך הוא רחמן.
יכל לתת לנו 100 מכות, לא היינו שורדים את זה. אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? כי לקחה מיד הוויה, היות והוא מרחם עלינו. אז מה הוא עשה? כפליים בכל חטאותיה. הוא קיפל את החבל בכמה קיפולים, ונתן לנו מכה אחת, במכות האלה שקיבלנו ניצלנו. אז כי לקחה מיד השם כפליים, כמו שהמלך הזה קיפל את החבלים, ככה הקדוש ברוך הוא, כשהוא מעניש אותנו, מעניש אותנו בחבלים, ובזה הוא מציל אותנו מן העונש. כך אומר המדרש, וככה מסביר הספר משפט צדק. אם ככה, היינו רוצים לעמוד, למה כתוב בהתחלה? כי לקחה מיד השם כפליים ככל חטאותיה, מופיע בהוויה. ונחמו נחמו עמי, אומר אלוקיכם, זה מופיע במידת הדין, מה מונח כאן? כדי להבין את הדברים, אני רוצה בעזרת השם להיכנס לסוגיה, והסוגיה הזאת היא קרה ושורשה בספר של בני סוסכו, הוא מעריך מאוד בחמשת המאמרים שיש לו על חודש אב, ונלמד אותם בסייעתא דשמיא, וננסה להבין את הדברים עד כמה שידנו משגת. בילקוט שמעוני, בספר ישעיהו פרק מם, הפרק שנקרא אותו השבת, נחמו נחמו עמי, יאמר אלוקיכם. מספר המדרש, אני לא הולך לקרוא לכם את הכל, כי אנחנו נגיע עוד שעה, רק נגמור את המדרש הזה. אבל לפחות מה שנקרא צימוקים מתוך המדרש הזה, מי שירצה יעיין, אני כבר אומר לכם, ילקוט שמעוני ישעיה, או תף מם ג' זה הולך על המזמור, על פרק מם בספר ישעיהו, נחמו נחמו עמי, יאמר אלוקיכם. אומר המדרש, בשעה שהקדוש ברוך הוא שולח את הנביאים לנחם את ישראל, הם לא רצו להתנחם, לא רוצים להתנחם, והקדוש ברוך הוא שולח את הנביאים אחד אחד לנחם אותם. מיד מתכנסים כל הנביאים והולכים אצלה, אצל כנסת ישראל, והיא אומרת להם, איך תנחמוני הבל? ותשובותיכם נשאר מעל. אומר אבא בר כהנא, דבריכם צריכים מרוק, עד עכשיו אוזניים מלאות מן התוכחות שהוכחתם אותי, ועכשיו אתם באים לנחמני? כנסת ישראל אומרת, מה אתם תנחמו אותי? מה יש לך נחם? אתם כל הזמן דיברתם עליי דברים קשים, שעם ישראל לא בסדר ולא בסדר, עכשיו אתם באים לנחם אותי? אמרה לו, מגיע הקדוש ברוך הוא שולח את הנביאים, הראשון שמופיע פה ברשימה הוא הנביא הושע. הלך הושע לנחמה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אמר הנביא לכנסת ישראל, הקדוש ברוך הוא שלחני אצלך לנחמך. הקדוש ברוך הוא שלח אותי לנחם אותך. אמרה לו, מה בידך? תגיד לי איזה נחמה יש לך להגיד, מה יש לך בידך? אמר הנביא, אהיה כתל לישראל. קדוש ברוך הוא מבטיח שהוא יהיה כמו תל. אמרה, אתמול אמרת לי, היכה אפרים שורשם, עכשיו אתה אומר לי, יהיה כתל לישראל? לא מקבל ממך תנחומים. למה אני אמין? לנחמה האחרונה או לתוכחה הראשונה? מה אתה רוצה מהחיים שלי? הלך יואל לנחמה. אמר לכנסת ישראל, הקדוש ברוך הוא שלחני אצלך לנחמך. אמרה לו, מה בידך? תספר לי מה יש לך נחומים. אמר לו, והיה ביום ההוא, יטפו הערים עסיס. אמרה לו, כנסת ישראל, אתמול אמרת, הללו שיכורים ובכו, עכשיו אתה אומר לי זה? לכן מה? לא מוכנים לקבל, לאיזה אמין? לתוכחה הראשונה או לנחמה האחרונה? הלך עמוס לנחמה, אמר לו, הקדוש ברוך הוא שלחני אלייך לנחמך. אמר לו, מה בידך? ביום ההוא הקים את סוכת דוד הנופלת, בית המקדש נקרא סוכת דוד, הקדוש ברוך הוא יקים אותו. אמרה לו, אתמול אמרת לי נפלה ולא תוסיף קום בתולת ישראל. ועכשיו אתה אומר לי את הדבר הזה, לאיזה אמין, לראשונה או לשנייה? הלך מיכה לנחמה, אמר לו, הקדוש ברוך הוא שלחני לנחמך. אמר, מה בידך? אמר, מיכל כמוך נושא עוון ועובר על פשע. אמרה לו, אתמול אמרת לי בפשע יעקב כל זאת ובחטאת בית ישראל. ועכשיו אתה אומר לי, כן, לאיזה נעמי, לראשונה או לשנייה? הלך נחום לנחמה. אמר לקדוש ברוך הוא שלחני לנחמך, אמר מה בידך? כי לא יוסיף לעבור בך בליעל. אמר, אתמול אמרת לי, ממך יצא תושב על השם, ראה יועץ בליעל. ועכשיו אתה אומר לי, כן, לאיזה אמין, לראשונה או לשנייה? רבותיי, כל עתרי עשר מופיעים פה, אחרי זה באו אבות הקדושים, כל אחד בא, בא אברום הובינו ואמר, כנסת ישראל, אני רוצה לנחם אותה. מה הניחומים? אמרה לו, אמר אברום הובינו, כנסת ישראל, קבלי ממני תנחומים. אמרה לו, איך אקבל ממך תנחומים? שעשיתני כהר שנאמר בהר השם יראה. לא קראת לי בית שהוא תמידי, קראת לי הר שהוא לא תמידי. הלך יצחק ואמר, קבלי ממני תנחומים. אמרה לו, איך אקבל ממך תנחומים? שעצה ממך עשיו הרשע, שעשיאני שדה ובניו שרפוני באש. הלך יעקב אמר, קבלי ממני תנחומים. אמר לו, איך אקבל ממך תנחומים? ששמתני כלא הייתי. אין זה כי אם בית אלוקים. למה אתה אומר אין זה? תגיד זה, למה אתה אומר אין זה? אין זה כי אם בית אלוקים, למה?
הלך משה ואמר, קבלי ממני תנחומים. אמר לו, איך אקבל ממך תנחומים? כתבת עליי בתורה כללות וגזרות קשות שנאמר, מזי רעב ולוחמי רשף. מיד הולכים כולם לפני הקדוש ברוך הוא, ואומרים, ריבונו של עולם, אינני מקבל את כנסת ישראל, לא מקבלת ממני תנחומים. שנאמר, ענייה סוערה, לא נוחמה. כנסת ישראל אומרת, לא נוחמה. אמר הקדוש ברוך הוא, נלך אני ואתם וננחמנה. שנאמר, נחמו, נחמו עמי, נחמו, נחמו אמי. אני הולך איתכם ביחד וננחם אותה. עד כאן, אלה הדברים שמופיע במדרש. המשך המדרש אומר, נחמו, נחמו עמי, נחמו העליונים, נחמו התחתונים, נחמו החיים, נחמו המתים, נחמו בעולם הזה, נחמו על העולם הבא, נחמו על עשרת השבטים, נחמו על שבט יהודה ובנימין, וכך מביאים חז"ל רשימה שלמה של נחמות. רבותיי, כנסת ישראל מסרבת להתנחם על ידי הנביאים. לא מוכנה, עד שהקדוש ברוך הוא אומר, נחמו, נחמו עמי, אל תקרי עמי אלא אימי, אני הולך איתכם ביחד, אני אנחם אתכם. בהמשך מה כתוב? הקדוש ברוך הוא אומר, אחרי שהנביאים לא הסכימו ולא הצליחו, אנוכי, אנוכי, הוא מנחמכם, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לבד בא לנחם. בא הספר בני סוסכו ושואל שאלה מאוד יפה, אומר, אני לא מבין, הנביאים מה זה המצאה פרטית של כל אחד מה שהוא אומר? הנביא בא בדבר השם, נכון? אשר בחר בנביאים טובים ורצה בדבריהם הנאמרים באמת. הנביאים אומרים דברים נכונים, אומרים פי הקדוש ברוך הוא. מה תנחם אותי? אתמול אמרת לי ככה, היום אמרתי ככה. לא הבנתי, אם אתמול הרופא אומר לך שהמצב גרוע, ועכשיו בא הרופא אומר לך, ברוך השם, המצב מצוין. לא תשמח יותר שהרופא שאמר לך שהמצב גרוע, אומר לך, שמע, נהיית יותר בריא ממה שהיית לפני שהיית חולה. לא תשמח? לא, לא מוכן לקבל, לא רוצה, לא רוצה נחמה. אתמול אמרת לי ככה, היום אמרתי לי ככה. אתמול אמרת לך ככה, כי הקדוש ברוך הוא אמר לי להגיד לך ככה, ועכשיו אני אומר לך ככה, כי הקדוש ברוך הוא אמר לי להגיד לי ככה. מה זה לא רוצה לקבל תנחומים? כך שואל הספר בני יששכר, שאלה נפלאה ביותר. והתשובה שלו נפלאה מאוד, ונסביר אותה בסייעתא דשמיא, ויש לנו כאן דבר נפלא. אומר הבני סוסחור הזוהר כותב בפרשת בולוק, על פסוק שמופיע בספר ירמיהו, רפאיני השם וארפה. שואל הזוהר הקדוש, למה צריך להגיד רפאיני השם וארפה? רפאיני השם, השיבנו אבינו לתורתך ונשובה. זאת אומרת, השיבנו אבינו לתורתך. למה צריך לומר, רפאיני השם ונרפא? רפאיני השם, מספיק. מה זה וארפה? לא מצאנו דבר כזה שאתה חוזר, אמרת רפאיני השם וארפה. אמרת רפאיני השם, אתה מבין שאם הקדוש ברוך הוא מרפא, אז זה בסדר גמור. כותב הזוהר הקדוש, כך מביא בני סוסחו, כותב הזוהר הקדוש, יש מלאך שקוראים לו רפאל. המלאך הרפאל הוא הממונה על הרפואות. שצריך לרפא מישהו, שולח את תל השומר ולברזילי ובעמק ומעין הישועה, הוא שולח, ברוך השם, ויש מלאכים, מלאך רפאל. רבותיי, ומה צריך לעשות? הם צריכים לרפות בשמונה קומות מכה אחת. אז ברוך הוא שולח לעשר מקומות מכה אחת בכל הבתי חולים. אז מה עושים? אז רפאל לא יכול להשתלט על הכל. אז מה עושים? יש לו תתי רפאל. יש רפאל המלאך, הוא המלאך הגדול, ויש מה? ויש מלאך קטן. כל אחד יש מלאכים קטנים, רפאל בקטנה. זאת אומרת שאם הניתוח הוא ניתוח שבר, אז מספיק רפאל קטן. אבל אם הניתוח גולגולת, שם צריך רפאל גדול, שם שולחים את רפאל הגדול. ככה לפחות אפשר להקרב את זה ללב, להבין את הדברים. שמעתי פעם, שאני לא זוכר איפה קראתי את זה, או שמעתי את זה, שפעם איזה רב אחד גדול היה חולה, איזה אדמור אחד, ואמרו לו שיש פרופסור גדול, הוא מומחה, אומר, תקראו לו. אז קראו לו, הוא בא ורשם רשימה של כדורים, איזה כמה מרשמים של כדורים דחוף. כיסה המשפחה הלכה לבית מרקחת, קנתה את הכדורים, הוא לקח את הכדורים, דרק אותם, דרק אותם לפח אשפה. אז אחד הגבאים שלו אמר, רבי, לא הבנתי. הזמנו רופא, לקח 2,500 שקל עבור הביתה, שילמנו תרופות עוד 500 שקל, והכל אתה זורק לפח? הוא אומר, לא, אני פחדתי שמי שיבוא לרפא אותי יהיה רפאל קטן. הבאתי את הרופא הגדול, כי עם כל רופא גדול, מה? רפאל גדול. לא יבוא רפאל קטן, אלא רפאל גדול, הוא אומר. אחרי שרפאל היה פה, מי צריך כדורים? הוא אומר, תזרוק את זה לפח אשפה. אני הבאתי את הרופא, רק שרפאל הגדול יבוא, שלא יבוא לי איזה רופא שנה ראשונה ברפואה, והוא לא יודע אפילו איפה הריאות. לכן מה? אומר, בוא, הבאתי את המומחה הכי גדול, אחרי שהוא ביקר אותי ביחד עם המלאך רפאל, עכשיו אפשר לשלוח אותם לחיים טובים או לשלום. טוב, מהיסוד הזה למדנו, שמה? שעם כל רופא גדול, מה בא? בא גם מלאך גדול, מגיע רפאל. אומר הספר, בני סוסחו דבר פלא. המלאכים, הם רוצים כל הזמן לעשות רצון הבורא. כל הזמן הם מעוניינים להשתלח, ואם הם מעוניינים להשתלח, הוא אומר, כשהם באים לרפא אותך, הם דווקא שמחים אם תהיה עוד פעם חולה. למה?
כי הם ישלחו עוד פעם. אז הוא אומר, טוב מאוד, אורך השם, נפתח לו התפרים, הכניס אותו לנזר, יופי, מחר אני בא עוד פעם. אז הוא שמח שמה? הוא שמח שבא פעם אחת, הוא בא פעם נוספת. אומר הכתוב, רבונו של עולם, תעשה טובה, לא רפאל. למה? רפאל אוהב לבוא כמה פעמים. אני רוצה רפואה אחת, מה שנקרא, בסוף. רפאיני השם, אתה תבוא. אם אתה תבוא, זה לא ידי מלאך ולא ידי שרה ולא השליח, אלא כבוד בוכו בכבודו ואת מוי, אז אני בטוח שירפא. כך אני לא יודע, אולי פעם אחת ועוד פעם יחזור, ועוד פעם ילך, עוד פעם יחזור. ריבונו של עולם, אני רוצה רפאיני השם וירפא, אני רוצה רפואה שלמה, בלי שיחזור עוד פעם. ככה אומר הספר בני סוסחור, דבר נפלא ביותר. על פי זה, אומר הספר בני סוסחור, יסוד נפלא ביותר. רבותיי, דע לך, שבכל מצב שהקדוש ברוך הוא עושה אותו, זה הישועה העולמית. זה לא הפשט הוא עוד פעם יחזור, אלא מה? זה התשובה הסופית שיש לנו בלי אפשרות לחזור. הוא מביא שם בצד, בבני סוס חולמת, הוא מביא הגה, מה שהוא כתב באגרא דקלה. כתוב בפסוק, בפרשת בשלח, התייצבו ראו את ישועת השם, אשר יעשה לכם היום, כי כאשר ראיתם את מצרים היום, לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. הוא שאני לא מבין, מה מוישה רבינו עשה עד עכשיו? זה לא מפסיק. הוא אומר, וראו את ישועת השם אשר יעשה לכם היום. אם אני עושה ישועה, הישועה לא בטוחה שהיא סופית, יכול להיות שישלח אותי עוד פעם, עושה עוד פעם ישועה, עוד פעם ישועה. אבל אם זה התייצבו, ראו את ישועת השם, שהקדוש ברוך הוא עושה אותו באופן ישיר, אם זה אופן ישיר על ידי הקדוש ברוך הוא, זו רפואה כאשר את ראיתם את מצרים היום, לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. למה? כי זה אשר יעשה לכם השם היום, זה דבר שהוא נמצא על ידי הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. אם ככה אומר הבני סוסחור, תבין טוב מאוד. באים הנביאים ומתנבאים לעם ישראל, אומרים, שלום, באנו לנחם אתכם. עם ישראל לא מוכן לקבל תנחומים, לא בגלל שזה אמר קודם וזה אמר אחר כך, קודם הוא הוכיח אותנו, ועכשיו הוא עובר נברי נחמה, למי נאמין? לזה או לזה? אנחנו לא יודעים למי להאמין, ולכן הם לא מוכנים לקבל נחמה. אומר, לא זאת הסיבה. אתה יודע למה לא זאת הסיבה? כי הם רצו שאם הנביא יבוא וינחם אותם, נביא שבא יכול לבוא מחר עוד פעם. נביא שבא יכול לחוד מחתיים עוד פעם. זה לא נחמה סופית. למה זה לא נחמה סופית? כי נחמה סופית היא רק נחמה שבאה על ידי הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. אנוכי, אנוכי הוא מנחמכם. הנחמה של הקדוש ברוך הוא זו נחמה סופית. אחרי שאתה שמח באנוכי, אנוכי הוא מנחמכם, אתה יכול ללכת לשיר ולומר, סוס תסיס בהשם, תגן נפשי באלוקיי. למה? כי כאשר הנחמה באה ישירות מהקדוש ברוך הוא, זאת נחמה. אין לנו נחמה ממנחים, אין לנו נחמה מנביאים, יש לנו נחמה ישירות מהקדוש ברוך הוא. למה? כי אנחנו אומרים בשבת, כי אתה הוא בעל הישועות ובעל הנחמות. הקדוש ברוך הוא בעל הנחמות. רחמנא ליצלן, יהודי שיושב שבעה על אחד מקרוביו, מה אומרים לו? מן השמיים תנחמו, המקום ינחם אתכם. למה המקום? אני קוראים לי אלימלך, למה אני לא יכול לנחם אותך? למה המקום? כמה שתגיד אתה דיבורים, מה אתה יכול להגיד? חמה, אתה יכול לנחם? הקדוש ברוך הוא שיכול להסביר כמה טובות מונחים בתוך הצרה הזאת. הקדוש ברוך הוא שהנחמה שלו היא נחמה סופית, הוא יודע לנחם. לכן אנוכי, אנוכי, הוא מנחמכם. הקדוש ברוך הוא שהוא בעל הישועות ובעל הנחמות, הוא זה שיכול לנחם אותנו. הנחמה כולה נמצאת אצלו. אם ככה, בעזרת השם, נוכל להבין מה נאמר כאן. נחמו, נחמו, עמי יאמר אלוקיכם. לא במידת הרחמים, אלא במידת הדין. אנחנו רוצים שהקדוש ברוך הוא יבוא לנחם אותנו באופן ישיר, לא שישלח לנו את נביאיו. למה? כי אם הוא שולח את נביאיו, אז מה התוצאה? נביאיו, כמו שרפאל רוצה עוד פעם לרפא, אז לא אכפת לו שתהיה עוד פעם חולה כדי שיוכל לרפא אותך. כאן הקדוש ברוך הוא רוצה שמה? הנביאים, עם ישראל רצה שהנחמה תבוא ישירות מהקדוש ברוך הוא. הוא זה שירחם עלינו, הוא זה שינחם אותנו. זה היסוד שנחמו, נחמו עמי, יאמר אלוקיכם. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להוסיף את מה שנאמר במדרש תנחומא, פרשת אחרי מות אות י"ב. אומר הקדוש ברוך הוא, לשעבר הייתם נושאים על ידי בני אדם. בהתחלה הישועה הייתה באה לכם על ידי בני אדם. במצרים על ידי משה ואהרון. בימי סיסרא על ידי ברק ודבורה. במדיינים על ידי שמגר בן ענת. וכן על ידי השופטים. ועל ידי שהיו בשר ודם, הייתם חוזרים ומשתעבדים. הייתם חוזרים ומשתעבדים פעם נוספת. אבל לעתיד לבוא, אני בעצמי גואל אתכם. ושוב אין אתם משתעבדים, שנאמר, ישראל נושע בהשם שעת עולמים. לעתיד לבוא, לא מוישה רבינו,
ולא סיסרא על ידי ברק ואבינועם, על ידי ברק ודבורה, ולא בשמגר בן ענת, אלא מה? ישראל נושא בהשם תשועת עולמים, הישועה הטובה תבוא על ידי מי? על ידי הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. אומר המדרש, ברגע שהישועה מגיעה על ידי הקדוש ברוך הוא, זה תשועה סוילומים, זה מה שכתוב. ישראל נושא בהשם תשועת עולמים, זה לא תשועה זמנית. אומרים חז"ל, בהתחלה ניצלו על ידי מוישה ואהרון, כמה שמוישה ואהרון גדולים, אבל הישועה היא לא ישובה עולמית. לעתיד לבוא, הישועה תהיה הקדוש ברוך הוא, שם תהיה הישועה נצחית, וזה מה שנאמר בספר ישעיהו בפרק ממי, ישראל נושא בהשם תשועת עולמים. אם ככה, בעזרת השם נוכל להבין מה שאומר הספר תפילו למוישה. בדוד שלח לעמו, כאשר הישועה באה לידי שליח, לא הייתה ישועה תשועת עולמים. אבל כאשר הקדוש ברוך הוא אמר את זה, בדוד שלח לעמו את השליח, זה לא נצחי. אבל ציווה לעולם בריתו, כאשר הקדוש ברוך הוא עושה את ההצלה, זאת הצלה נצחית, ולעולם יהיה קודש בראש דבר, תמיד יהיה הישועה באופן נצחי. אומר הספר קוטנות אור, זה מה שכתוב, אלה מעשה בני ישראל. למה היו ישראל צריכים לנדוד עוד בגלויות שונות, אחרי גאולת מצרים? משום שיצאנו ממצרים ביד מוישה והארוין, אומר הפסוק. אם זה בא לידי משה והארוין, אז זה לא ישועה סוילומים. איפה זה ישועה סוילומים? ברגע שנגלים על ידי הקדוש ברוך הוא, שם זה תשועת עולמים. ויוד ויציאת מצרים לא הייתה על ידי תשועת עולמים, על ידי מוישה והארוין. לכן נאמר מיד אחרי זה, אלה מעשה בני ישראל. אומר המגל המוקויס, מעשה בני ישראל, ראשי תיבות של אלה, אדום, המם של מעשה זה מדי, הבית של בני זה בבל, והיוד של ישראל זה יובון. היות והגאולה לא הייתה על ידי הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמוי, אז ממילא זאת הייתה התוצאה שירדנו לעוד גלויות. אבל ברגע שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם ישלח לנו את משיח צדקנו, בקרוב ישלח לנו את משיח צדקנו, למרות שישבנו וקוננו על הרצפה, אבל הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו שהוא יגאל אותנו, והגאולה הזאת תהיה על ידי הקדוש ברוך הוא באופן ישיר. זה מה שנאמר, יאמר אלוקיכם, הישועה תבוא ישירות על ידי הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא ינחם אותנו, ודאי שהגאולה תהיה בגאולה השלמה. ולכן אנחנו אומרים גם כן, בבניין בית המקדש אנחנו אומרים בתהילים, מזמור קכ"ג, אם השם לא יבנה בית, שב עמלו בוניו בו. מה פירוש דבר? אם השם לא יבנה בית, אלא מי יבנה? שלמה המלך יבנה, אורדוס יבנה, זה לא יישאר קיים לנצח. אתה יודע מה נשאר קיים לנצח? אם אתה בונה בית, הקדוש ברוך הוא, אם השם לא יבנה בית, אלא זה יעשה על ידי שלמה המלך, כמה ששלמה המלך גדול, אבל יעשה על ידי שלמה המלך, זה לא דבר שיתקיים לנצח. ולכן מבקשים מהקדוש ברוך הוא, כמו שביקשנו, כי אתה השם באש הצעת, ובאש אתה עתיד לבנותה, אתה תבנה אותה. כי מה שאתה תבנה, זה בואי לירושלים, השם הוא ממשיך לבנות אותו למעלה. ודבר שהקדוש ברוך הוא יבנה אותו למעלה, שם לא יהיה שום פחת, זה ירד שלם מלמעלה וישאר קיים לנצח. ולכן כמו שאמרנו בשבוע שעבר, שברגע שהקדוש ברוך הוא רואה את הצער שלנו, בואי נירושלים השם נדחי ישראל יחנס, על ידי מה? זה הרויפה לשבור אליו, על זה שמכנסים כולם בתשעה באב, ומבקשים מהקדוש ברוך הוא שיבנה את בית המקדש. ברגע שאנחנו מבקשים, אומר הקדוש ברוך הוא, בואי נה ירושלים השם, אני בונה את ירושלים. וכשאני בונה, נדחי ישראל יחנס. ממה הוא נבנה? אומר החסם סופר, מהרויפה לשבורי לב, מהצרות של שבורי לב, מזה הולך ונבנה בית המקדש. עם אלה הדברים, הייתי רוצה ברשותכם להיכנס כמה דקות בסייעתא דשמיא לשבת נחמו, ולתשעה באב שעבר עלינו לטובה, וללמוד כמה וכמה דברים בשבת נחמו ובתשעה באב, ולחבר אותם ביחד בעזרת השם. ידוע לכולם מה שנאמר בספרים, ספרים רבים, שבשבת הקרובה הבאה לטובה צריך לנהוג שמחה, כך כתוב, להרבות בשמחה ולהרבות בתבשילים טובים. לא יודע מה יש עוד להרבות בתבשילים טובים ממה שאנחנו עושים כל שבת, אבל כנראה צריכים למצוא משהו, צריך להגיד לבני בית שהשבת צריכים לעשות אוכל משובח יותר, בעזרת השם לעשות עוד קיגל, לא רק קיגל תפוחי אדמה, קיגל יטריות, גם תפוחי עץ, אני יודע, משהו משודרג יותר, לכבוד שבת נחמו, כך מופיע בראשונים, בראשונים זה כבר מופיע. אני מביא לכם ריטבו במסכת תענית. לרגל השמחה של ט"ו באב, נהגו לעשות סעודה בשבת שלאחר תשעה באב. זאת אומרת שמה? לקראת ט"ו באב, בגלל זה מקדימים שבת קודם, שבת נחמו, עושים סעודה. טוב. בדרשות ארי אבן שואב, תלמיד הרשב"א, הוא כותב, וכמו שיום הכיפורים אין בו אכילה ושתייה ויצר הרע, כן יכוון האדם במצווה לא לתאווה של יצר מצורף בזה, כי האוכל ושותה בימי המשתה והמועדות, הרי הוא כקדושת תענית יום הכיפורים, והיא עבודת השם ונקראת קודש.
ולכן נהגו לעשות את השבת הזה שאחר תשעה באב כיום טוב, והיא מצווה גדולה שהוא יום נחמה, אף על פי שאיננו יום טוב ממש. הוא אומר, עשו אותו יום מקודש לכבוד השבת ביום תתווה באב. ולפעמים הוא יום טוב, כמו שהשנה, הוא מספר, הוא כותב את המאמר שלו, שחל ט"ו באב בשבת, וזה השמח בו זוכה בנחמת בניין ירושלים. אלה הדברים שכותב הספר דרשות אבן שוהב, תלמיד הרשב"א. בספר יוסף אומץ, הוא כותב, בשבת שאחר תשעה באב, שבת נחמו על שם ההפטרה. ולכן מה? ובשבת הזו מרבים בו בפיוטים ובזמירות, וראוי להתענג בו יותר משאר שבתות השנה. כך הוא כותב, וכתב מרי אבן שואב שמצווה לעשותו כיום טוב. לא פחות ולא יותר, להרבות בו בסעודה, מוסיפים בו זמירות בעזרת השם, להשאיר יותר זמירות, אם יכלת לומר קינות שלוש שעות, עכשיו תשאיר זמירות שלוש שעות. תשובת המשקל, שיהיה לך למה שאמרת. כותב המהריל, שבת נחמו היא השבת הסמוך אחר תשעה באב, וישמחו כל העם ויפתחו בנחמת ביאת הגואל. וישמוח, ובעזרת השם יבוא הגואל, לא לדאוג, לא בשנה, לא לדאוג, הוא יבוא, לא ששום דאגה לא תנסוך על פנינו. טוב, כל אחד שואל את עצמו, רבותיי, ולשמחה מה זה עושה? מה קרה, השתנה משהו? המשיח הגעת, שמעת קול שופר, שנה השתנה משהו? מה קרה? לשמוח, שבת נחמו, תעשה וואו, תעשה שמחה, תעשה עוד קיגל, תביא גם דגים, לא רק מלוכים, תגיד גם מאושנים, שיש שמחה יותר גדולה. מה השמחה הגדולה? מה קרה? היה שבת, נחמו, תתנחם ותשמח, מה קרה? כל אחד קורא את זה, שואל את עצמו, ולשמחה מה זה עושה? השאלה מתחילה לא רק משבת נחמו, היא מתחילה מתשעה באב. בתשעה באב, כתוב בפסוק, קרא עליי מועד לשבור בחוריי, יש איזה השלכות הלכתיות. היות וכתוב קרא עליי מועד, לא אומרים תחנון ערב תשעה באב, לא אומרים תחנון בתשעה באב, חוץ מהבלדים שאומרים בתשעה באב, אבל חוץ מזה אף אחד לא אומר תחנון, גם לא שבת, גם לא מנחה לפניו, גם לא שחרית וגם לא מנחה, לא אומרים תחנון. למה? קרא עליי מועד לשבור בחוריי. מה קורה? אם חל, תשעה באב חל בשבת, והוא נדחה ליום ראשון, בערב תשעה באב בשבת לא אומרים צדקתך. אז צדקתך גם לא אומרים, יפה מאוד. אומר החתם סופר, שהיות ותשעה באב קרוי מועד, תדע לך שהגיהנום סגור בתשעה באב. לידיעת אלה שמתעסקים בעניין, תדעו שהגיהנום סגור בתשעה באב. כך כותב החתם סופר, וזאת למה? קרא עליי מועד, בחינה של מועד, לא פחות ולא יותר. כותב החתם סופר שלא גיהנום סגור. טוב, רבותיי, מה קרה? מה מונח כאן בעניין הזה? מופיע במדרש, המדרש נמצא בילקו שימויני איכו, פרשה א' אות נון א', כך זה במדרש שלי, במדרשים אחרים ראיתי זה באות נון ז', אבל לא משנה, זה נמצא בסוף פרק א' של מגילס איכו. אני אומר את היסוד, היסוד בעצם נמנע, המקור שלו, הוא פסוק בספר ישעיהו, והלבנון באדיר ייפול, והפסוק הבא, ויצא חוטר מגזע ישי ונצב ונצר משורשיו יפרח. כך מופיע בפסוקים בספר ישעיהו, פרק י' הפסוק האחרון, ופרק י' א', פסוק א', סמיכות אחד לשני. אומרים חז"ל, והלבנון באדיר ייפול, מעשה זה בית המקדש. למה אתה יודע שבית המקדש? כי בית מקדש נקרא בשם לבנון, נקרא בעזרת השם בפרשת שבוע, מחר מה נקרא? הר הטוב הזה. והלבנון, ולמה נקרא שמו לבנון? מפני שמלבין חטאיהם של ישראל. אז זה לבנון. אומר הפסוק, והלבנון, בית המקדש שנקרא בשם לבנון באדיר ייפול, הוא יפל בידיים של מלך, מלך נקרא בשם אדיר. היסוד הזה מופיע בטח מה שלמדתם בתשעה באב, באגדות החורבן, שרבי יוחנן בן זכאי רצה לצאת מירושלים כדי להיפגש עם אספסיאנוס קיסר, וגם שם היו בריונים שלא הסכימו ורצו להפוך את ירושלים, אותם בריונים חוזרים כל פעם מחדש, ולכן הבריונים רצו להפוך את ירושלים, והלכו, היו צריכים להבריח את רבי יוחנן בן זכאי באיזה מין תרגיל, שמו אותו בתוך ארון והשמיעו הספדים כמה שעות, ואז הוא שהוא מת, והלווייתו של רבי יוחנן בן זכאי תצא מרחבה זה, יצאו ללוויות, קברו מחוץ לירושלים. הבריונים לא ידעו, הם לא חשבו שרבי יוחנן בן זכאי נפטר, אז הם החליטו לפתוח, אמרו לו, מה? אתם פותחים את הארון של הנפטר, ביזיונות, את הגול לדור, השם ירחם. לא ייתנו, אז בואו נעשה, נתקע חרב בתוכו, אם הוא מת, זה בין כה כבר לא משנה, אם הוא לא מת, אז הוא יצעק, אנחנו נראה אם הוא חי, מה תגידו לבם דקרו, בשום פנים ואופן לא.
אז נזרוק אותו מהמשאית למטה. נזרוק אותו. אם הוא חי, אז הוא יצעק. אם הוא לא חי, אז הוא קבן כל לא יצעק. לא בטוח שהוא יפול, הוא יצעק, כי יכול להיות שכתוב כזה זעזוע שהוא לא יצעק, אבל בכל אופן, אלה הדברים שהוא עשה. בקיצור, לא נתנו להם, יצאו החוצה, ברגע שיצאו החוצה, לקחו אותו, יצא מהארון והלך לאספסיאנוס קיסר. טוב, כמובן שהסוגיה הזאת צריכה ביור, זה לא הזמן, זה צריכים ללמוד באגדות החורבן, אבל זה הסוגיה. הוא בא לאספסיאנוס קיסר, מה הוא אומר לו? שלום עליך אדוני המלך, שלום עליך אדוני המלך. נתן לו שתי קריאות, אדוני המלך. אמר לו, אתה חייב פעמיים מוות. מה פעמיים מוות? שקראת לי פעמיים מלך, צריכים להרוג אותך פעמיים, למרות שאין אפשרות להרוג פעמיים. נו, אז מה זה פעמיים? הוא אומר, פעם אחת שקראת לי מלך ואני לא מלך, ופעם אחת אם אני מלך, איפה היית עד עכשיו? איפה היית עד עכשיו? נו, ידוע לכולם שהאדמור מקרלין, זכותו תגן עלינו, רב ארן קרלינר, היו שרים מהמלך, בראש השנה אומרים המלך, המלך. אז צריך לדעת שיש כמה מקומות שעושים את זה בחרד הסדים, עושים את זה. אצל החסידים אומרים המלך, עושים את זה עם עצב, שרים, אורך השם, בברסלב יש אגן תטוצה, שרים חצי שעה סביב המלך. המלך מגיע, מקבלים אותו בתרועות, כל אחד והשיטה שלו. הקרלין הרבה, אמר החזן, המלך, הוא התעלף על המקום. העיר אותו, שפכו עליו מים, שאו אותו, מה קרה? מה התעלפת? מה קרה? הוא אומר, נזכרתי, כשהחזן אמר המלך, נזכרתי בדברים של אספסיאנוס קיסר. אם מלכנו, אם אני מלך, איפה היית עד עכשיו? כך הוא שאל, נזכרתי, כשבוך הוא צועק עליי, מה אתה צועק המלך? אם אני מלך, איפה היית עד עכשיו? נו, נזכרתי בזה, התעלפתי על המקום. נו, רבי יוחנן בזכאי אמר לו, אדוני, תירגע, כל אז אספסיאנוס, תהיה רגוע, אתה מלך. מאיפה אתה מלך? מאיפה אתה לוקח את זה? אומר הנביא, אומר, והלבנון באדיר ייפור, הלבנון לא ייפור אצל שר צבא. לבנון, בית המקדש, שנקרא לבנון, שמלבין חטאים של ישראל, ייפול אך ורק בידיים של מי? של מלך. ואתה מלך, אומר, אבל אני לא מלך. אמר, אל תדאג, עוד מעט תבוא הודעה, אתה מלך. אומר חזל, תוך כמה דקות הגיעה הודעה מרומא, אמרו לו, המלך מת, והחליטו למנות אותך במקומו. ברוך השם, בסייעתא דשמיא. טוב, אלה הדברים. אז מה כתוב בפסוק? אומרת התורה, והלבנון באדיר ייפול, יחרב הבית. וברגע שיחרב הבית, מה תהיה התוצאה? ויצא חוטר מגזע ישי ונצר משורשיו יפרח. אז תבוא הגאולה. אלה הדברים שכתובים בנובי. מספר המדרש באיכו, פרשה א', אות נ' א', אותו דבר בירושלמי ברכות, פרק ב'. באותה שעה שנחרב בית המקדש נולד משיח, בשעה שנחרב בית המקדש נולד משיח צדקנו, איפה זה נאמר? מעשה באיש אחד, שהיה חורש בשדהו עם פרתו. מעשה באיש אחד, וכנראה שהאיש הזה לא היה בארץ ישראל. לא היה קשר ששמעו נחרב בית המקדש, לא נחרב בית המקדש. כולנו יודעים, כדי להודיע על קידוש החודש, וסרת בה לגרופינה, מגרופינה רק בארץ ישראל, כמה השלוחים יוצאים כדי להודיע על ראש חודש. חוץ לארץ ודאי מי ידע בכלל, לכן יש שם היום טוב שני בכלל. הם לא יודעים מה נעשה פה. מעשה באיש אחד, שהיה חורש בשדהו עם פרתו, באמצע החרישה צעקה פרתו. באמצע החרישה הפרה התחילה לצעוק. זה כתוב שם בארמית, אני מכיר לכם את זה בלשון הקודש. עבר לפניו ערבי אחד. אומר שם המתנות כהונה, שהיה מבין שיחות בעלי חיים. כמו שנאמר אצל שלמה, שהיה יודע שיחות בעלי חיים, ובגמרא מופיע כמה אנשים שידעו שיחות בעלי חיים, גם הוא היה אחד כזה. שאל אותו החורש, תגיד, אתה, שאל אותו הגוי הזה, הערבי, שאל את החורש, אתה יהודי או גוי? שאל אותו, הוא לא ידע, כנראה הוא הלך עם כובע של חקלאים, הוא לא ידע אם הוא יהודי או גוי. שאל, תגיד, אתה יהודי או גוי? אמר לו, יהודי אני. אמר לו, עטר שוחה ועטר צמד בקר, תרציר את המחרשה שלך. אמר לו, יהודי, למה? אמר, בנו שהרגע הזה נחרב בית המקדש של היהודים. מאיפה הוא יודע? הפרה אמרה. הפרה אמרה, עכשיו היא עשתה קולות, והבנתי מה היא אומרת. ברגע זה נשרב בית המקדש שלך. יפה מאוד. ויש לך להתבטל ממלאכתך ולהתאבל, וגם לבכות על חורבן בית המקדש. היהודי היה רחוק מירושלים. כך כותב העץ יוסף. ובעוד שהיה מתעסק ומדבר עמו, צעקה הפרה פעם נוספת. הוא הלך, התיר את המחרשה, הפרה שוב פעם התחיל לצעוק. אמר לו אותו ערבי, חזור וקשור שורך, בבקשה, תקשור בחזרה את צמד הבקר, תקשור, הכל בסדר. אמר לו, מה קרה? כי בשעה זו נולד מושיעם וגואלם של ישראל. אומרת, עכשיו אומרת הפרה, שנולד המשיח, נולד משיח צדקנו. ברוך השם, שמח, היהודי שמחה גדולה. לא, נחרב בבית המקדש, אבל המשיח נולד. שואל אותו היהודי, מה שמו של המשיח? אמר לו, מנחם שמו. יפה מאוד. ומה שם אביו? אמר לו, חזקיה שמו.
מעניין שכל זה הפרה אמרה. גם איך קוראים למשיח ואיך אבא שלו, חוץ מספר תעודת זהות, הכל יש פה. או שהם אבא, מי אבא, והכל ברוך השם, תיאטה דשמיא, היום נולד המשיח, תיאטה דשמיא. אמר לו, ואיכן הם גרים? איפה גרים המשיח הזה שנולד? אמר לו, הוא גר בבירת ערבה, זה שם מקום בבית לחם יהודה, שם הוא גר. שמע יהודי, אומר המדרש את דברי הערבי, חשקה נפשו לראות את המשיח. מה עשה? כדי לראות את הילד שהוא המשיח, צריך למכור את השור, אחרת השור הזה ימות לו. מחר את השור, מחר את המחרשה, ולקח מזוודה או שתי מזוודות, לא יודע כמה מותר לקחת היום, מזוודה או שתי מזוודות עם בגדי תינוקות. רק בגדי תינוקות, היה מלא שתי מזוודות עם בגדי תינוקות. יפה. מה הוא רצה? להביא מתנה למשיח, להביא לו בגדי תינוקות, להביא לו מה שנקרא פרסט קלאס, לא בגדים. בגדים יפים מקידישיק, משהו יפה. סידר לו בגדים יפים. נו, ברוך השם, הסתדר שתי מזוודות, ובדרכו בחזרה לבית לחם, תיאטה דשמיא. יצא לדרך, מעיר לעיר וממדינה למדינה. על פי מה שכתוב כאן, סימן שמה? שהוא לא היה בארץ ישראל. אם זה רק מארץ ישראל, אז זה לא ממדינה למדינה, אלא מעיר לעיר, אלא אם כן, עוד מעט תהיה הארץ הזאת מדינה-מדינה. כרגע זה רק עיר בעיר, טוב? עד שהגיע למקום בית ערבה, הגיע למקום שנקרא בית ערבה, הוא הגיע לשם והוא צעק, נשים יקרות, יש לי בגדי תינוקות, יפים מקידישיק, מי רוצה לקנות בסייעתא דשמיא? מחיר מציאה בסייעתא דשמיא. לא שהוא רצה למכור בגדי תינוקות, הוא רצה שהאימא של המשיח תבוא, הוא יכל לתת את המזוודה. טוב, בינתיים הגיעו נשים מכל המקומות, וכולם התחילו לקנות, זה יפה מאוד, איזה בגד, סוף, איך אומרים, סוף הדרך, משהו, יפה מאוד. סדרה להם בגדים יפים, הכל היה מסודר על הצד הטוב ביותר. בו שארת השעה, באה אימא של התינוק, אבל היא לא קנתה כלום, עמדה מהצד. הוא ראה שאישה אחת, אף כולם בודקים בגדי תינוקות, והיא לא לוקחת. אמרה לו, אמר לה, למה את לא קונה לבדים בשביל הבן שלך? יש לך תינוק, הבאתי בגדים לילדים, תראי סט, מתאים חולצה עם מכנס, בומבה, לילד בן חצי שנה, מתאים, חבל על הזמן. עם נעליים תואמות, כובע פומפון, חבל על הזמן, זה משהו מיוחד למשיח. בקיצור, אמרה לו, אני לא קונה שום בגדים. אמרה לו, למה אתה לא קונה שום בגדים? אומרת, הילד הזה נולד במזל קשה. שם מרחם המזל שלו. אמר לו, למה מזל קשה? מה מונח כאן? אמר לה, למה? אמרה לו, בשעה שנולד זה, נחרב בית המקדש. אנחנו פה בבית לחם, בית לחם יהודה. כשהייתי על שבר על המשבר כדי ללדת, הודיעו לנו עכשיו, הודיעה מילדת, לא יווה, בית המקדש נחרב. איך יכול להיות נחת מילד שנולד בשעת חורבן בית המקדש? אין ממנו נחת, לא יכול להיות ממנו נחת. ככה אמרה האימא הזאת. אמר לה, בטוחים אנו, באדון העולם, שעל ידו בעזרת השם נחרב, ועל ידו יבוא מלך המשיח. הקדוש ברוך הוא החריב את בית המקדש, אבל בעזרת השם יבוא מלך המשיח, ועל ידו ייבנה במהרה. אמר לה האיש הזה, בואי בואי גברת, תקחי לו כמה שאת רוצה, בגדים, והכל יהיה בסדר גמור, תלבישי אותו, בעזרת השם תבוא על ידו ישועה. אמרה לו, אדוני היקר, אני מאוד רוצה, אין לי מעות, אין לי כסף. אני לא יכולה להרשות לעצמי לקנות לו בגדים, אין לי כסף. אמר לה, קחי בבקשה, קחי בחינם, אני בעזרת השם יוכל להגיד שאני קניתי בגדים למלך המשיח, תקחי בחינם, ואני אבוא בעוד כמה שנים, ואם יהיה לך כסף, אני אבוא לחלקה. בעזרת השם, תעשי לו פייס, אני אבוא לבקר, ניסע ביחד למירון, נעשה מעשה בעזרת השם. נעשה לו, יפה מאוד, קחי בבקשה בלי כסף, ואני אבוא אחר כך לגבות. לאחר ימים חלפו שנים, אומר המדרש, אמר האיש, אלך ואראה אותו תינוק מה הוא עושה. אני רוצה ללכת לראות את המשיח, כבר עברו 3 שנים, בוא נעשה לו פייס, בוא נראה איך הוא נראה הילד הזה. לקח מזוודה עם בגדים של ילד בן 3, מתאים לו ברוך השם, ולקח אותו. אמרה לו, ברגע שהוא בא לשם, הוא שאל אותה, סליחה, מה התינוק עושה? מה שלום הילד שלך? נו, זיהתה אותו. אמר לה, אמרה לו, וכי לא אמרתי לך שמזלו הוא מנהגו של אותו תינוק קשה? לא אמרתי לך שהילד הזה נולד במזל רע? מה אתה חשבת שאני צוחקת? אומר, למה, מה קרה לו? מאותו שעה שהלכת ממני, בא רוח שערה ונשאו לתינוק ונעלם לו. הילד בא רוח, היה רוח עזה, כמו שמצאנו אצל מנשה, שהיה בתוך היורה, פתאום בא רוח והעיפה אותו לארץ ישראל, אותו דבר כאן. אמר לה, וכי לא אמרתי לך, שאנו בטוחים באדון העולם כמו שנחרב על ידו, כניבנה במהרה על ידו.
אומר התפארת ציון, לפיכך לקחו האלוקים, זה מה שנלקח לשמיים ולעד, שהוא הגואל, בזה שבא רוח שערה, סימן שמה, שהקדוש ברוך הוא לקח אותו למקום ששם מגדלים את מלך המשיח, לכן הוא לקח אותו. עד כאן הדברים. בא המדרש ואומר, עומר רב אבין, לא מבין, מה אתה צריך ללמוד סיפורים מהערבים? ערבי אמר, שמעתי שבית המקדש נשרף, שמעתי שנולד משיח, אתה שומע את הלימודים האלה מערבי דרך פרה, מהפרה לא כל כך כאב לו. זה שאתה לומד מערבי שמודיע לך שבית המקדש נשרף ובית המקדש נבנה והמשיח נולד, זה אתם לומדים מערבי. אמר להם, הפקרה מלאו, יש פסוק שאומר את זה. הלבנון באדיר יפול, ומה כתוב אחרי זה? ויצא חוטר מגזע ישי ונצר משורשיו יפרח. מיד אחרי שאתה אומר, והלבנון באדיר יפול, מיד אחרי שאתה אומר שבית המקדש נחרב, מה מיד אחרי זה? מיד אחרי זה ויצא חוטר מגזע ישי ונצר משורשיו, נולד משיח צדקנו. עד כאן הדברים שיש לנו כאן בסייעתא דשמיא. בא מרשו ואומר דבר נפלא, אומר, אתה יודע מתי נולד משיח? מתי שנבוכדנצר הרחיב את בית המקדש, נבוזרדן. אומר המהרש"א במסכת סנהדרין, דף צדיק ח', על זה אמר ירמיהו בשעת החורבן, כי רחק ממני מנחם משיב נפשי. מה זה כי רחק ממני? באותו רגע שנחרב בית המקדש, רחק ממני מנחם, לקחו את מנחם ושלחו אותו להיות למעלה, כי הוא המשיח. דהיינו על משיח הנקרא מנחם שנולד אז, ונתרחק מבני האדם לגן עדן. פירוש דבר שיות שהמשיח הזה נולד בתשעה באב, לכן הוא נקרא בשם מועד. למה מועד? כי זה היום הולדת של מלך המשיח. נחרב את המקדש, זה בצהריים, ואחר הצהריים נולד מלך המשיח. אלה הדברים שיש לנו כאן. אומר על זה הספר, בני סוסחור, דבר נפלא. אמרנו אתמול, אמרנו באיכו, ארי, כתוב, דוב עורב הוא לי, רבי חננה בן הקשיא. דוב עורב הוא לי, ארי במסתרים. לא עברו 24 שעות, כבר שני למתם. דוב ערב הוא לי ארי במסתרים. הוא שואל, מה זה ארי במסתרים? למה לא אריה במסתרים? אומר אבני סוסחור, אריה בגימטריה כמה? 216. לא? אני לא למדתי ליבה, אתם פרופסורים כולם. 216, יפה. הוא אומר, תראה דבר פלא. כמה ימים יש מראש חודש אב עד סיום תשעה באב? יש תשעה ימים. תשעה ימים, תשעה ימים כפול 24 שעות, כמה זה? אה? 216. 240 זה 10 ימים, תוריד 24, כמה נשאר? 216. אז אריה, חודש אריה, מזל אב הוא חודש אריה, כידוע לכולם, אם הוא חודש אריה, אז יש לנו אריה, שעות של צער, זה מה שיש לנו, מראש חודש ועד סוף תשעה באב, זה אריה. ככה הוא אומר, אבל בחמש שעות האחרונות זה לא צער, למה? כי בחמש שעות האחרונות נולד המשיח, לכן הוא אומר, דוב אורי ואולי, ארי במסתרים. מה זה ארי? הוא אומר, ארי זה רק 211, פירוש דבר שחמש שעות לפני סיום הצום נולד משיח, אז האסתרפונים הוא רק כמה? האסתרפנים הוא רק 211 שעות, ולא 216 שעות, כי עד נולד מלך המשיח. בא רב פנחס קוריצר, ושואל שאלה, מופיע באימרי פנחס, שין פי דלת ושין פי חד בשתי מקומות. אומר רב פנחס קוריצר, למה עד נולד המשיח? לא יותר טוב שיוולד בט"ו באב, אם לא היו ימים טובים לישראל, כ-15 ביום טוב, אז יוולד בט"ו באב, מה קרה ט"ו בתשעה באב? אומר רב פנחס קוריצר, אתה יודע ממתי מתחיל לגדול עץ? העץ מתחיל לגדול כשהזרע נמצא באדמה, והזרע, מה קורה לו? נרכב. ברגע שהזרע נרכב כולו, עד מתחיל להיות העץ. ברגע שנאמר בפסוק ציון שדה תחרש, בית מקדש נחש לגמרי. אם בית המקדש נחש לגמרי לא נשאר כלום, זה הרגע שבו יכול להיוולד מלך המשיח. כי באותו רגע שאין יותר תקומה ואין יותר תקווה, זה הרגע שבו צומח מלך המשיח. בא ספר שערי סוחו וכותב דבר חידוש, לא רק שהמשיח נברא, אלא המשיח יבוא בתשעה באב. יבוא בתשעה באב, אנחנו כבר עברנו, הוא לא בא. אבל על פי זה, בא אחד הספר שנקרא דרכי חיים ושולם, הוא אומר שהוא פגש את הרבי ממונקאץ', הרבי ממונקאץ', המנחס אלוזר ממונקאץ', ושאל אותו על הפטרה שקוראים בתשעה באב בבוקר. מה נאמר שם בהפטרה? עבר קציר, קלה קיץ, ועדיין לא נושענו. ככה קראנו בהפטרה של תשעה באב. אז הוא שאל את הרבי, מה זה עבר קציר, קלה קיץ, ועדיין לא נושענו? אמר לו פשוט מאוד, בזוהר כתוב שהמשיח יבוא בחג השבועות.
בפסיק את הכתוב, שהמשיח יבוא בתשעה באב, זה מה שאומר הספר שער יששכר, שמופיע זה יבוא לו בתשעה באב, אז איך זה מסתדר? א' כל, יש כל מיני שלבים לגאולה, יכולה להתחיל בשבועות ולהסתיים, יש כל מיני שלבים. אמר לו הרבי אמיר חסלוזור ברגע אחד, אמר לו פשוט מאוד, עבר קציר, הכוונה לחג השבועות שנקרא קציר, וקלה קיץ, עבר תשעה באב, עדיין לא נושענו, כי אלה שני הזמנים שכתוב שזמן שישועה, ככה אמר לו אמין חסלוזו ברגע אחד. אם ככה רבותיי, על פי מה שכתוב בשער יששכר, שהמשיח יבוא בתשעה באב, ועל פי מה שכתוב במדרש, שהמשיח נולד בתשעה באב, כותב הארי הקדוש, לכן נהוג לעשות ברכת הלבנה במוצאי תשעה באב. למה מוצאי שלא שבת קודם, אלא מוצאי תשעה באב? למה מוצאי תשעה באב? כי שם אתה אומר דוד מלך ישראל, חי וקיים, ואתה מבטיח לירח שהקדוש ברוך הוא יחדש אותה, כמו שהיה לפני שהוא הקטין אותה, כל הבשורה כזאת שיבוא משיח. אומר לכן, היות ואנחנו מאמינים, בני מאמינים, שהמשיח נולד והמשיח בעזרת השם בו יבוא, לכן היות והוא בו יבוא, כותב אבא הריטב, בתו קובנון א', בשם הארי הקדוש, לקדש הלבנה במוצאי תשעה באב, כי מוצאי תשעה באב נולד משיח, והוא הזמן לבשר ללבנה ולבני ישראל שעתידים להתחדש. השאלה שאנחנו רוצים לבאר, למה הוא נולד דווקא בתשעה באב, זה השאלה ששואל גם רב פנחס קוריצר, ונאמר את התשובה באופן, סליחה, לא רב פנחס קוריצר, אלא בני יששכר. בואו נראה את הדבר נפלא בסייעתא דשמיא. כותב הספר בני יששכר, תשובה מאוד מאוד מעניינת, למה הם נולדו אז? כתוב בגמרא, כך הוא מביא בשם המגיד ממזריץ', כתוב בגמרא במסכת יבמות דף סמך ב', חייב אדם לפקוד את אשתו בשעה שיוצא לדרך, שנאמר וידעת כי שלום הוא עליך. אדם שמפליג למקום אחר חייב לפקוד את אשתו לפני שהוא יוצא לדרך. אומר הספר המגיד ממדריש, ועל כן התבונן שבשעה שנפרדים, בשעה שעל הקדוש ברוך הוא נפרד מאיתנו, זו השעה של הזיווג שהיה בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל. והיות וזה הזיווג שהיה בין הקדוש ברוך הוא, כי אנחנו הולכים להיפרד, ברגע זה, מהזיווג הזה, נולד מלך המשיח. אלה הדברים שאומר רב פנחס קוריצר. על פי זה אומר דבר נפלא. כתוב בגמורה, שאלו תלמידיו של המגיד ממזריץ על הגמורה. הגמורה אומרת מסכת יובל דף נון דלת, שנכנסו אויבים להיכל, מצאו את הקרובים, כמאורים איש אחד בשני, כמו שנאמר, כמאור איש בלויות, כמו שכתוב בגמרה. הוא אמר את הקרובים היו מחובקים. שואל את הגמרה, איך זה יכול להיות? קרובים מחובקים. הרי הגמור אומרת לנו מסכת יום ממתי, במסכת בו בבשרד אף צדיקת, בשעה שאוסרים רצונו של מקום, אז מה? הקרובים מחוברים זה לזה. בשעה שאין רצונם של מקום, מה עושים הקרובים? מסובבים פניהם, לא איש אל אחיו, אלא מסובבים פניהם אל הקיר. איך יכול להיות שבשעה שיצאנו לדרך, זאת השעה שמה? שהקדוש ברוך הוא היה מחובקים, כמו שאומרת הגמרא, ראו אותם מחוברים אחד לשני, איך זה מסתדר? מה התשובה? התשובה לכך, כותבים רבותינו דבר נפלא. בספר יערות דבש, לפני שנכנס העניין, כותב היערות דבש. הוא אומר, תדע לך, שהעיבור של מלך המשיח היה בעשור או בטבס, והלידה הייתה ביום תשעה באב. מעשרה בטבס לתשעה באב, הוא אומר, זה שבע חודשים. הוא אומר, וזה מה שכתוב בספר איוב, נאמר בפסוק, יובד יום יוולד בו, והלילה אמר הורה גבר. כך מופיע בספר איוב בפרק ג'. אומר אבני יששכר, דע לך, כי ההיריון של המשיח היה מתי? בעשור או בטבס, והלידה של המשיח הייתה ביום תשעה באב אחר הצהריים. אמר האדמור ממזריץ' דבר יפה מאוד, דע לך, שבשעה שעד הרבה יצאנו לדרך, הקדוש ברוך הוא התחבר איתנו, כמו שכתוב, ופניהם איש אל אחיו, והחיבור הזה היה להראות, כמו שאומרת הגמרא, הנפחד, אדם שיוצא לדרך חייב לפקוד את אשתו, זה מה שכתוב כאן. וככה הקדוש ברוך הוא פקד אותנו. אלה הדברים שמופיעים בדברי רבותינו. בא הרב צדוק הכהן מלובלין, ואומר יסוד נפלא ביותר. נקדים קודם הקדמה קצרה מדברי הריטבו והרי מיגש, כולם הולכים על אותו קו. דע לך שהנביאים, עם ישראל לא האמין לנביא ירמיהו. הנביא ירמיהו אמר, אני הולך להחריב את בית המקדש. לא האמינו לו. אם אנחנו לומדים את המדרש שמופיע בעל נערות בבל, שם ישבנו גם בחינו, שירמיהו אמר לכולם שלום, אני חוזר בחזרה לארץ ישראל, כולם פתחו בבכייה ובכו בכיות נוראות. מה אמר להם ירמיהו? מעיד אני עליי שמיים וארץ, אילו בכיתם בכייה אחת בעודכם בציון,
לא הייתם גולים. שאמר ירמיהו הולך להחריב בית המקדש, אמר, אין זה להחריב בית המקדש. היכל השם, היכל השם המה, בית מקדש כזה מפואר, שבנה שלמה וקנה את הקרקע דוד המלך, את זה הוא הולך להחריב, לא יהיה, לא יקום ולא יהיה. אבל כשהגיעו האויבים לירושלים, וביום זין באב אכלו, שתו וקלקלו, עד שבתת הדליקו אש בבית המקדש, עם ישראל ראה שבאמת זה מגיע, נשרף בית המקדש. עשו כזה תשובה מעל יסה, עשו כזאת תשובה, שהקרובים בבת אחת מהתשובה שהם עשו, הפכו את פניהם ונהיו מחובקים אחד בשני. קודם הקרובים, היית מסתכל קודם, היו פניהם אל הקיר, אבל עכשיו, כשעשו תשובה מעל יסה, מהתשובה מעל יתו, התחברו ביחד. אם ככה, אלה הדברים שכותב הריטבו, וכך כותב גם הרי מגרש. אם ככה, בסייעת הדשמה, נוכל להבין למה זה נקרא בשם מועד. למה מועד? כי ביום הזה נולד משיח צדקנו. שהיום הזה נקרא משיח צדקנו, אז זה יום של חג לעם ישראל. נחרב בית המקדש, אבל באותו רגע גם נולד משיח צדקנו, וזו הנחמה הגדולה. בא רב צדוק הכהן מלובלין, בפרי צדיק בספר דברים, פרשת דברים, אות י' ג'. נקרא כמה שורות, כי המאמר שלו מאוד יסודי. והנה הריטבו ז"ל הקשה על מה שאמרו בשעה שנכנסו אומות העולם להיכל, ראו קרובים שמעורים זה בזה. האמרינן, בזמן שאין עושים רצונו של מקום, פניהם לבית, ועד בשעת החורבן לא היו עושים רצונו של מקום. ולמה היו אז מעורים זה בזה? דאפרא קרובים זה צורת הגם כן מתהפכים כפי המצב של ישראל, כמו שאמרו שם ביומה, שהיו מראים להם את הקרובים ואומרים ראו חיבתכם לפני המקום. אז מה קרה כאן? כותב אך העניין הוא, דאיתא בירושלמי ובמדרש איכו, שבתת באב תכף אחר החורבן נולד משיח. והוא מקרא מלאו, והלבנון באדיר יפול, וכתיב בתרי, ויצא חוטר מגזע ישי. וזה היסוד הגדול, וכן הוא בהתחלה בבריאתו של עולם. והארץ הייתה תוהו ובוהו, שנדרש על דלת מלכויות, ואחרי זה רוח אלוקים מרחפת על פני המים, זה רוחו של משיח. וכן היה כאן שקודם שנחרב הבית, היו באמת אין עושים רצונו של מקום, שלא עלה על דעתם שיחרב הבית. אבל אך כשראו שנכנסו אויבים לאחד, תכף יראו כל ישראל בתשובה, רק שכבר נגזרה גזרה. וכמו שהוכחה מרמיהו הנביא, למה לא עשו תשובה? עד שלא נגזרה גזרה, שאז לא הנחרב. ואז תכף עשו ישראל עושים רצונו של מקום, כולם עשו תשובה, ומיד נולד תכף מלך המשיח. אלה דבריו של רבי צדוק. וכן נולד באמת אז רוחו של משיח, וכמו שנולד בעולם הזה נפש, יהיה ראוי להיות משיח, אם נזכה לכך. כך נולד נפש ורוח של משיח, שנולד על ידי זיווג ואיחוד זעיר ונוקווי, שעל ידי זה מרמזים בית הקרובים. וזה שהיה תכף הקרובים פניים משל אחיו, שזה מורה על איחוד קודש הבריחו שכינתי. ובכל שנה ושנה בתשעה באב, נולד מלך המשיח, שבכל דור יש נפש אחד שראוי להיות משיח, אם יהיה הדור זכאי לכך. אז זה לא רק שנולד משיח בזמן חורבן בית ראשון, נולד משיח, אומר רבי צדוק, בכל שנה ושנה נולד המשיח מחדש. מה זה נולד המשיח מחדש? הוא כותב פה בהמשך, שתנא דבי, רבי שילה אומר, שילה ישמוי, אומר רבי צדוק, כל אחד היה בטוח שהרבה שלו, הוא יהיה המשיח. זה הפתח שזה יהיה המשיח, זה המשיח, למה? כי בכל דור מתגלה מלך המשיח מחדש. אלה דבריו של רבי צדוק הכהן מלובלין. לאחר שלמדנו את הדברים האלה, נוכל להבין. לכן הפרשה הזאת, פרשת ואתחנן, באה לאחר שישבנו בתשעה באב וקוננו על חורבן הבית. אומר הטור, צומו וצלו, צמתם, תמשיכו להתפלל. יש כמות של תפילות, יש כמות של דמעות, שצריך על ידי זה לבוא משיח. אם משה רבינו התפלל 515 פעמים, אם הוא מתפלל 500, אולי יודע בכלל שהבקשה שלו התקבלה. ו-515 אומר לו, רב לך, אל תוסף דבר אליי. עוד תפילה אחת ואתה נכנס לפנים. אבל יעדה, לא אסלח לעם ישראל. פירוש דבר, יש תפילות. אשת עובדיה כמה צעקה? צעקה אשת עובדיה, כתוב בחז"ל, 265 כמניין צעקה. ואז היא נושה. לכל דבר יש כמות, רבותיי. לכל דבר יש תפילות. אנחנו לא נמצאים בבניין בית המקדש. צריך לדעת שכל אדם שנמצא בצרה, בעזרת השם במהרה ייבנה בית המקדש, לא יהיה יותר צרות בעזרת השם. כולנו נגיע לנחמה, כמו שכתוב בחז"ל, בהרחבה גדולה. אבל אם לא, אז כל אחד שידע בצרה שלו, א' כל מהצרה הזאת נבנה בית המקדש. לא להפסיק רגע אחד להתפלל.
עד שנזכה כולנו לנחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם, הנחמה תהיה במידת הדין ולא במידת הרחמים. הקדוש ברוך הוא לבדו לא יהיה, כמו שכתוב שהנביאים באו והלכו, באו והלכו. אומר רב צדוק הכהן מלובלין, רפאני השם וארפא, מה זה אתה תרפא אותי? כי אם יבוא רפאל, יבוא רפאל קטן, ואחרי זה עוד אחד קטן ילך ויבוא. אם הקדוש ברוך הוא וכבודו ועצמו יעשה את זה, אם הקדוש ברוך הוא ירפא אותנו בעצמו, נדע שתבוא הגאולה, וירצון שנזכה לזה בעזרת השם במהרה בימינו, ונזכה לשמוע נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם במהרה בימינו, אמן.